טוב לכולם. אני שמח להיות כאן הערב איתכם פה בבת ים. הגענו עכשיו מנתניה, מאות בחורים מתקרבים, תורה, מצוות, שומעים דיסקים. של הרב משה בן משה הקים קהילה לתפארת, בעזרת השם, כן ירבו. אנחנו בדור כידוע לכם שהרקנות גברה מאוד בעולם, וכתוצאה מכך הרבה אנשים צמאים לרוחניות, כי הם מרגישים מצוקה. כשאדם חי ברקניות, אז יש לו איזו תקופה בחיים שהוא מנסה לקנות לעצמו בגדים, תכשיטים, בשמים, בילויים, לבלות, מבלה גם את החיים שלו, ואז מגיעה איזו נקודה שנמאס מהכל. עשינו הכל, טעמנו הכל, כבר שום דבר לא מרגש אותי יותר. מי שיתעשר הוא בעצם הכי הרבה אומלל. למה? כי אחד שאני כל החיים עוד יש לו תקווה, יום אחד אני ארוויח כסף, אז סוף סוף אני אצא מהאיסורים שלי. אז יש לו משהו שמניע אותו, כי אדם מחפש משמעות, מחפש דרייב, משהו שיניע אותו. אז אם אדם הוא עוד חושב, אני עוד מעט יעשה עסקה, אני סוף סוף אסגור איזה מיליון, ואז אני אוכל סוף סוף להרשות לעצמי את כל מה שאני חולם. אז הדמיון הזה מניע את האדם, וככה יש לו מוטיבציה לחיות. כי הוא עסוק בעשייה. בן אדם תמיד צריך שיהיה לו עשייה. יש הרבה אנשים, כל החיים שלהם עבדו, עבדו, עבדו קשה מאוד. ברגע שהם פורשים מהעבודה ויוצאים נגיד לפנסיה או לגמלאות, לא יודע מה, מתחילים להם כל הצרות בחיים. לכאורה זה צריך להיות הפוך. עד עכשיו עבדת, רקת את עצמך יום ולילה, לחצים, עמידה בזמנים, אוטובוסים, גשם, קור, עצבים, בוס על הראש, מתחרים בעבודה, סוף סוף באת אל הנחלה עכשיו ואל השלווה. מה התחלת להיות לנו חולה עכשיו? עצבים, דיכאון, כדורים? מה הולך פה? התשובה שאדם אינו עסוק יותר בעשייה, אז הוא מתחיל מבחינה נפשית לדרדר. שימו לב דבר מאוד מעניין. יש אנשים לצערנו בדור הזה לא זכו להתחתן. זה לא אומר שהם לא חכמים ולא נבונים ולא יפים ולא חכמים ועשירים. לא. זה גזרות משמיים. לפעמים אדם הכי כישלון בעולם מתחתן ומקים משפחה, ולפעמים אדם הכי מצליח בעולם לא זוכה. חשבונות שמיים, בדרך כלל זה חשבונות של גלגולים, מי היית, מה עשית, כל מיני דברים כאלו. אז ממל, יש היום הרבה אנשים, ממש מאות אלפים בעולם היהודי, מתוך 13.2 מיליון יהודים בעולם, יש מאות אלפים. אני בעצמי הכרתי אלפים כאלה שעברו את גיל 40 ולא זכו להתחתן. ואז 45, 50, 60, ומגיעים למצב שהם כל החיים בבדידות. עכשיו, כל עוד הם היו צעירים, אז הם חיו עם ההורים, אז היה אחים עוד בבית, אז הם לא הרגישו את הבדידות. יום אחד, הם כבר לא ילדים, לא יכולים לנצח להיות עם ההורים, או שאפילו אם הם נשארו עם ההורים, יום אחד ההורים גם עוברים לעולם הבא. ואז נשארת הבדידות הזאת, ומה קורה לאנשים האלה? הם מתחילים לצערנו הרב לאט לאט להשתגע עד כדי מחלות נפש, ממש מחלות נפש, מדברים עם עצמם, אוספים כל מיני זבל מהרחוב, גרוטאות, כל הבית, נכנס להם הביתה, ריחות נוראים, לא מתקלחים, כל מיני דברים, גודל להם כל מיני פטריות בגוף. מה זה היה? זה היה בן אדם, היה מלך היופי, היה מלך העולם הבוהמה, מלך עולם הבלוף, איך גמר ככה? אני ראיתי אחד כזה שהיה מאוד מצליח, איש עסקים. מהרגע שהוא התגרש והוא נשאר לבד, הוא לאט לאט התחיל לדרדר, עד שראיתי אותו פעם אחת ברחוב, ממש כמו הומלס. התאפקתי שלא להוזיל דימה עליו, איך הוא היה ואיך הוא נהיה. זאת אומרת, רואים, מאיפה בא הרעש הזה? מה זה הרעש הזה? זה מתוך בית הכנסת? מבחוץ? בקיצור, אז העניין הזה שאנשים בדור הזה הרבה לא זכו, גם כן כחלק מהאבונות של הדור,
ואמרתי לכם, זה לא, אדם שלא לא זכה, הוא לא צריך לחשוב, אני כישלון, אני זה, אני לא מספיק יפה, אני לא מספיק מוכשר, אני לא מספיק חכם, זה אשמתי, זה לא נכון. כי אני אומר לכם, אני מסתובב הרבה בעולם, ואני מגיע למקומות שגרים העשירים והמפורסמים והיפים, וגם הם, הרבה מהם גומרים ככה. אז ממילא, זה דברים שמביאים את האדם לסוג של מחלות נפש. אני חשבתי לדבר היום על דבר שהנפש של האדם צועקת מבפנים. מה פירוש? כידוע לכם, אתם בטח שמעתם, יש כזה דבר שנקרא מודע, ויש כזה דבר שנקרא תת מודע. באנגלית זה נקרא conscious וsubconscious. מודע ותת מודע. מה זאת אומרת מודע ותת מודע? אני אתן לכם משל ממחשב, תבינו. יש מחשב, יש לך מה שנקרא דסקטאפ, מה שעל המסך הראשי, התוכנות הכי נפוצות שאתה משתמש בהן יום יום, אתה שם אותן על המסך הראשי, ואתה כל יום פותח אותן במסגרת העבודה. זה נקרא מודע. אבל יש תוכנות שאתה שם אותן במאגר, פעם בשנה אתה בקושי פותח אותן. נגיד פעם פתאום תצטרך את זה, אז אתה צריך לעשות סרצ' לחפש, לבדוק איפה מה הדבר הזה, והמחשב ימצא לך באיזה תיקייה נידחת, כבר העלתה אבק, 5 שנים לא נגעת בזה, זה שולף לך את זה. זה נקרא תת מודע, ככה המוח של האדם עובד. עכשיו כידוע לכם, המוח של האדם זה בעצם הנשמה שלו. איפה הנשמה של האדם? בתוך המוח. אדם שקרטו לו את הראש, לא עלינו, בדור הזה זה נהיה במודה, לקרות ראשים. אז האדם הזה שקורטים לו את הראש, בזמן הגמרא לא היה בתי קברות מסודרים כמו היום. אדם קונה קבר, יש לו חלקה, זאת אומרת, הכל מסודר כמו בנדלן. קנית בית ברחוב, בחלקה, זה שלך. אותו דבר בתי קברות. ומי שלא קנה, אז הממשלה כבר יש לה קברות לנזקקים, כן? אבל באופן כללי זה בצורה מסודרת היום. לא קוברים אנשים איפה שבא לך, כן? אדם רוצה לקבור את אשתו בווילה שלו, זה נגד החוק. מה זה עניינך? זה וילה שלי, זה אדמה שלי. רוצה שהקבר יהיה מאחורי הבית. מה? נגד החוק. למה? אמנם באמת זה לא צריך להפריע לאף אחד, אבל רוצים שיהיה סדר בעולם. אם אתה תתחיל להתיר לכל אחד לקבור איפה שהוא רוצה, דברים בעולם משתנים. מחר תהיה רעידת אדמה, הבית ייפול, דברים יקרו, פתאום יש לך קבר, אף אחד לא ידע, אנשים ילכו על זה. פעם בזמנן זה היה הרבה יותר פרוץ. בן אדם היה עכשיו על גמל באיזו שיירה של 20 יום במדבר, יום, לילה, 2 בלילה, הוא על גמל עכשיו. לא רואים כלום, הולכים לפי הכוכבים באמצע הלילה. פתאום איזה אחד חטף את כיף לב או מת, או שודדים תקפו אותו, הרגו אותו, רצחו אותו. מה עושים איתו עכשיו? איפה קוברים אותו? מה יעשו אנשי השיירה? הם צריכים לקבור אותו. אם ישאירו אותו ככה, עד הבוקר הזאבים, השואלים יאכלו אותו. אז הגמרא אומרת, מת קונה את מקומו. מי שמת, איפה שהוא מת, במקום שנפלה הגופה, משמיים. הקדוש ברוך הוא אמר, האדמה הזאת שייכת למת, שם תקברו אותו. עכשיו השאלה, מה קורה? כל עוד הוא מת גוף אחד, אין שאלה. רואים איפה הגוף נפל, עושים שם בור, חופרים אותו, שמים איזה עמוד, מצבה, משהו, יש קבר. שאלה עכשיו, מה קורה אם קרטו לו את הראש? הגוף נפל ימינה והראש התגלגל איזה 10 מטר שמאלה. איפה נקבור אותו עכשיו? איפה שהראש או איפה שהגוף? איפה שהראש. מצד אחד נאמר, רגע, אנחנו הולכים בתורה אחרי הרוב. התורה אומרת, תמיד הולכים אחר הרוב. בתערובות, בכל מיני דברים, אחרי הרוב. מה רוב הגוף? הגוף או הראש? הגוף זה 90%, הראש זה 10%, נכון? אם הבן אדם הוא 1.80 מטר, כמה האורך של הראש? 18 סנטימטר, בערך 10%, אולי 20, אז 15%, לא משנה, הרוב זה הגוף. אבל התורה אומרת, קורטים את האדם איפה שהראש שלו, כי הגוף לא מעניין כלום. הגוף אמנם זה כמו מכונית שמסיעה את הנהג, אבל הראש זה הנשמה, שם הנשמה, שם זה האדם. לכן בפנים של האדם, למה קוראים לאדם לפנים פנים?
כי מסתכלים על הפנים של האדם, זה רפלקשן, זה מראה את הפנים שלו. לכן ביהדות אסור לחסות את הפנים. כמו שהערביות מחסות את הפנים. יהודיה צריכה להיות צנועה, אבל אסור לה לחסות את הפנים. כי הפנים מראות על הפנים של האדם. חכמים של פעם, יש עוד כמה כאלה בעולם, אבל חכמים של פעם היום מסתכלים בפרצוף של אדם, יודעים עליו מיד הכל. תכף אני אראה לכם גם כמה דוגמאות. זאת אומרת, הפנים מראות על האדם, אבל יש עוד דברים שמעידים על האדם. הליכה, תנועות הידיים, איך הרגליים שלו עומדות, איך הגב שלו זקוף או שפוף. יש כל מיני דברים שבהתנהגות של האדם מלמדות על האופי שלו ומלמדות על מצבו הנפשי הנוכחי. עכשיו, אם הוא בדיכאון, אם הוא בשמחה, אם הוא באושר, אם הוא חולה, אם הוא איבד את הביטחון, אם הוא עצבני, אם הוא עכשיו משהו מציק לו מאוד, רואים את זה בהתנהלות של האדם. הוא לא צריך לדבר כלום. לא כמו אצל הפסיכולוג. הרי מה זה פסיכולוג? אין לך בלוף יותר גדול מפסיכולוג. מה זה באמת פסיכולוג? זה כותל מערבי על כיסא במשרד. זה בדיוק מה שזה. מה אתה חושב, הפסיכולוג אי פעם מועיל למישהו? רק בדבר אחד הוא מועיל. הגמרא אומרת, דאגה בלב איש יסיחנה לאחרים. אתה רוצה להבריא מהדאגות שלך? תדאג שיש לך איזה חבר נפש. לא כתוב רב. לא כתוב פסיכולוג. לא כתוב פסיכיאטר. כתוב יסיחנה לאחרים. העיקר שזה אדם נאמן. שלא ייקח את האינפורמציה הזאת ויתקע לך סכין בגב ויפרסם את זה בעיתון, כן? מישהו שאתה בוטח בו, אחיך, בכור, אבא שלך, לא יודע מי. מישהו שאתה בוטח, חבר נפש. הרב שלך זה יכול להיות אופציה טובה. ברגע שאתה מדבר את הצרות שלך, 80% מהצרה נפטרה. פלא פלאים. אני רואה את זה על עצמי. לפעמים באמריקה, אני מסיים את ההרצאה, נגיד מתחיל 8:30, מסיים 10:30, מחזיקים אותי עד 2-3 בלילה. ואנשים שמדברים איתי, הם מדברים איתי על דברים שאין להם תקנה. לפעמים אני יכול לתת לו הצעה שהוא יוכל בזכות ההצעה הזאת להבריא, או למצוא עבודה יותר טובה, או אני נותן לו סוף סוף תשובה על איזה ספק שיש לו בחיים. בסדר, זה מובן. אבל לפעמים יש מציאות שאין לבן אדם הזה מזור. אין מה לעשות. אבל עצם זה שישבת 10 דקות, 15 דקות, ונתת לו לשפוך את זה, הוא מנשק לך אחר כך את היד, כולו באורות, בהתרגשות, תודה רבה, תודה רבה, אני מרגיש נפלא, עזרת לי מאוד, ואני אומר לעצמי, מה עזרתי? אני סתם עמוד. ישבתי פה והקשבתי. הוא דיבר ודיבר ודיבר. מה עשית? כלום. עצם זה ששפך את זה מליבו, כבר הוא קל לו. זה פסיכולוג. הפסיכולוג בכל השעה שאתה מדבר איתו, אומר 4 מילים. So, tell me about your life, Mr. Jones. מיסטר ג'ונס, 20 דקות מדבר. אומר, אוקיי, okay, I got it. Let's talk a little bit about your mother. עוד 20 דקות דיבר. אוקיי, okay, time is up for today. $300. יופי של עבודה. מה ההבדל בין פסיכולוג לפסיכיאטר, אתם יודעים? אל תצעק, שלא ישמעו. מה ההבדל בין פסיכולוג לפסיכיאטר? שאלתי, חצי מאמריקה לא ידעו. אבל יש הבדל, מה? זה לא... יפה מאוד, הנה, שורה ראשונה, הם לא סתם ישבו שורה ראשונה. הפסיכיאטר, ההבדל היחיד שהוא מוסמך לתת תרופות. אז אני שואל, אז בשביל מה צריכים פסיכולוג? זה עולה פחות. פסיכיאטר הוא יכול גם לשמוע וגם לתת תרופות, אז בשביל מה צריך רק אחד לשמוע? שלא יכול לתת תרופות. דרך אגב, אתם יודעים מי הם כמות המתאבדים הכי גדולים בעולם? מקום ראשון בעולם, רופא שיניים. מקום שני, פסיכולוגים ופסיכיאטרים. איך הוא יעזור לי במצוקה שלי אם הוא בעצמו מתאבד? שאלת השאלות, למה רופא שיניים הם הכי הרבה מתאבדים? אולי בגלל הריח של השום. אני לא יודע. כן, של האמבה, של כל הדברים האלה. אבל
באמת הרבה פסיכולוגים ופסיכיאטרים בסוף הורגים את עצמם. אני חושב שהסיבה לזה... בגלל שהם עוקרים מהשורש. לא, מרוב שהם שומעים את הצרות של האנשים, מרוב שהם שומעים את הצרות של האנשים, זה מכניס אותם גם כן למראה שחורה. גם להיות רב זה לא תפקיד קל, כי כל הזמן שומעים צרות של אנשים. אני אשאל אתכם שאלה, תראו, כתוב בגמרא, הטוב שברופאים לגיהנום. לא יפה להגיד כזה דבר, מה? רופאים מצילים חיים, עובדים קשה, יש רופא בזמן קרב, מציל חיים של אנשים, מסכן את חייו. אחרי כל העבודה הקשה, ועוד במיוחד בישראל, שרופא לא מרוויח הרבה בקופת חולים, מאלה אמריקה כל הרופאים עשירים. בגלל זה הרבה ישראלים באים לאמריקה להיות רופאים. הבנתם? הרופאים הישראלים מייצאים אותם לאמריקה ומייבאים רופאים מרוסיה. הבנתם? אבל באמריקה יש הרבה רופאים ישראלים. הם כולם עשירים, וילות, מכוניות פאר וכו'. למה? שם רופא מרוויח מאות אלפי דולרים בשנה. אבל פה רופא בקופת חולים, תשתעל, כמה הוא מרוויח בחודש? 2,000 דולר, 3,000 דולר. אולי דברים השתנו מאז שהייתי פה, אני לא יודע. אבל ידוע לי, הרופאים פה לא מרוויחים הרבה. אז למה הגמרא, איך אומרים, הרצחת וגם ירשת, לא מספיק אכלו אותה, למדו כל כך הרבה שנים באוניברסיטה, בית ספר לרפואה, כל היום מטפלים בחולים, כל היום עסוקים בלהציל חיים, בסוף כותבים עליהם, הטוב שבכם, שורה ראשונה בגיהנום. אלא מה הפשט? יש כאן איזה סוד. מה הם שני הבעיות אצל רופאים? שני הבעיות שקשה להם מאוד להתגבר עליהם, לרופאים. גאווה יש לכל בני האדם. פוליטיקאי אין לו גאווה. כדורגלן אין לו גאווה. דוגמנית אין לה גאווה. ראש המאפיה אין לו גאווה. מה? מסירים את הארנוע, בן אדם כאילו מעבירים את המאש באשם. אתה מתקרב. מה? שחקים אותה אלוהים. אני אומר, שהם משתמשים. כוחי ואו, יפה. אז תשובה אחת נתתם. הרופא לפעמים מרגיש, בזכותי החולה ניצל. בזכותי הוא חי. זה בעיה אחת. ומה הבעיה העיקרית? זו הבעיה הפחות חמורה. מה הבעיה העיקרית? שהוא הורג אותם לפעמים. אם אדם בא לתקן ונמצא מקלקל, הוא פטור מן העונש. הבעיה שלי זה אחריות של החיים של אדם. לא, האחריות, אדרבה, זה כבוד שיש לך אחריות לחיי אדם ואתה מציל אותם. יש מישהו מעליו שהוא לא קובע. זה כמו זה לבני ישראל את הנחש, אני אגיד שירקוב שירים. אתם לא בכיוון. כל מה שאתם אומרים שייך לתירוץ הראשון. אם הוא לא חזר מזה בשבילה. הוא רואה את השבילה, זה לא. הוא רואה את הפלא של העולם. זה אפשר גם להגיד למתכנת מחשבים. רואה את העולם, רואה מה השם עשה בעולם, פרופסור לטבע, הוא לא, אותו דבר תגיד. כל אדם ואדם שרואה את העולם, מיד תשאל איך הוא לא חוזר בתשובה, מה, הוא לא רואה מה הולך פה? זה סוג של עמודה זרה, שאולי כאילו לא מניאסתי את זה, ולא הוא? לא. אולי הוא עושה כבר מחלה, לא רעת. לא. לא. הם מעבדים את הלחמים, אנחנו עולה. יפה. מתוך זה... שרופא נכנס לבית החולים יום ראשון בחייו. עכשיו החולה שוכב במיטה, איי, דוקטור, מה, כן, איך אפשר לעזור לך, איציק? אומר לו, דוקטור, כואב לי הזה, אתה יכול לתת לי איזה כדור? רק שנייה, רק שנייה. מרים, בואי אחות יקרה, תני לו, החולה שלנו סובל, תפלי בו. תבוא 5 שנים אחרי, איי, דוקטור, אומר, עשית לי חור בראש, טוב כבר. מה השתנה? החושים שלו קהו, לא מזיז לו שהחולים סובלים, שהחולים צורכים, וגם כשהם מתים. הלכתי לבית חול, הלכתי לברוקלין, נתתי איזו הרצאה שם. החבר שלי שהוא גר פה בירושלים, אמא שלו גרה באמריקה בברוקלין, פתאום אומרים לי, החבר שלך נמצא פה. מה, איך הוא הגיע לפה עכשיו? ככה. אומרים אמא שלו בבית חולים. איזה בית חולים? 10 בלוקים מאיפה שאני מדבר בברוקלין. אז אמרתי, אז לפחות יש לי הזדמנות, גם נלך לעשות מצוות ביקור חולים, וגם החבר שלי שם, אז אני אראה אותו על הדרך. אז כבר היה 12 בלילה, אחרי השיעור.
היה שם איזה בחור אחד, אומר לי, אני צריך לדבר איתך. אמרתי לו, אני חייב עכשיו ללכת לבית חולים, אחרי 12 לא יכניסו אותי. אומר לי, אפשר לבוא איתך ונדבר שם? אמרתי לו, כן, תבוא. הוא עד היום מקלל את הרגע הזה שבא איתי. הלכנו מהר לבית חולים, איך שנכנסנו, התחילה למות האמא שלו. עכשיו אני רואה פלא פלאים, אני מסתכל ואני נזכר בדברי חז"ל. אני רואה אחות מדקדקת על המחשב, האישה יש לה אולי 20 דקות לחיות. טק, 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 הכל כרגיל. הרופא בא, מסתכל, עושה ככה, מסתכל על העם, זה כאילו כלום, שום התרגשות. בסוף היא נפטרה, אומר, היי דיר, תתחילו להתכונן לפינוי שלה. כלום, לא מזיז להם בכלל. המום, רואים אנשים בוכים, רואים נכדים בוכים, רואים הכל, תזכה למצוות, רואים הכל, שכחת אותי לגמור את הראשון עכשיו, רואים את כל זה, לא מזיז להם. ואני, יש לי חבר אחד רופא, אמרתי לו, תגיד את האמת, עכשיו שאתה כבר 10 שנים בבית חולים, כואב לך? אומר, האמת, 20% ממה שהיה לפני 10 שנים. אומר, במיוחד אם בא איזה צדיק, כי הוא בעצמו התחיל לחזור בתשובה עכשיו, הדוקטור הזה, איזה רב חשוב וזה, אז אני מאוד אכפת לי ממנו. אבל אנשים רגילים ככה, שבאים יהודים, גויים, שכבר אין לי איתם כלום, כבר לא כל כך מזיז לי. זה הניסיון של הרופאים, לעמוד בניסיון הזה שחיי אדם עכשיו אתה צריך לטפל בהם, ובן אדם צורח וסובל, ואתה לא, כבר לא מזיז לך, גמרנו אותה. זה קניית הרובוט. זה מה שכתוב, לב אבן, לב של אבן. בואו ניתן לכם עכשיו כמה דברים שיעממו אתכם קצת. האדם בפעולות החיצוניות שלו זה בעצם מראה כל מה שעובר עליו מבפנים. הבעיה היא שלא כולם יודעים. למשל, מרצה טוב, אחד הדברים הכי חשובים כדי להצליח בהרצאות, מלבד זה שאתה צריך לדעת את כל החומר טוב, ואתה צריך שיהיה לך כושר דיבור, ואתה צריך קריזמה, ואתה צריך גם כשיהיה לך קצת מראה נעים, שלא יהיה לך מראה דוחה, ואתה צריך קול נעים, ואתה צריך גם כישרון לדעת לקשר בין נושא לנושא. יש כל מיני דברים שמרצה צריך שיהיה לו כדי להיות מצליח. שפה ברורה, להסביר בצורה ברורה, לא להיות מבולבל. יש בזה חוקים, לא סתם, אתה לא נהיה סתם עורך דין גדול. יש בזה תנאים, אתה צריך לעמוד בכמה קריטריונים. או שופט גדול, או רופא גדול, סתם אתה לא נהיה משהו מצליח. יש הרבה, אבל הנה זה אחד שהשם שלו הולך לפניו. יש הרבה דוקטורים בעולם. כמה כאלה יש שמשלמים להם $1,000,000 ל3 שעות ניתוח? יש כמה כאלה. מה שהרופא פה מרוויח בישראל 20 שנה עבודה, היפני הזה, מנחיתים אותו במטוס פרטי באיזה מקום, נכנס, כפפות, 3 שעות ניתוח עם צוות של עוזרים, הולך חזרה למטוס, כבר $1,000,000 הוא קיבל לפני הניתוח, גם אם החולה ימות. אתם לא מבינים, הרב אלישיב זצ"ל, שהיה חולה, לפני שהוא נפטר, כמה שנים לפני שהוא נפטר, הוא היה גם במצב קצת קשה. והיו צריכים להטיס רופאים מקולומביה הספיטל מניו יורק, להטיס איזה רופא גוי מניו יורק לישראל עם צוות של 5 עוזרים וציוד. והיו צריכים $1,000,000 לשלם לרופא על הניתוח, ו$5,000,000 על כל הציוד והכל, שהציוד יחזור חזרה לניו יורק. ממש אופרציה. למה? כי הרופא לא רוצה לעבוד עם ציוד של בית חולים ישראלי או של בית חולים אחר. הוא רגיל לציוד שלו. אפילו הם אומרים לך, יש לך את אותו מקרן, תשתמש בו, הנה יש לנו מקרן בשבילך, אתה לא צריך להביא את שלך, זה לא נוח. תמיד יש דברים קטנים פתאום שלא, אתה צריך להתרגל אליהם במהלך ההרצאה, זה לא נוח. מכונית, החלפת ברגע האחרון, לוקח זמן להתרגל. בניתוחים אין זמן למשחקים. אתה צריך שיהיה לך ציוד שאתה רגיל בו. שומעים? אז תראו דבר מעניין. אז היו צריכים... מה הולך פה? לא שומעים? תרדו למטה, מה עליתם למעלה? יש כאן מקום פה. בקיצור, אז אחד שידיד שלי שם במונסי שילם את כל הניתוח. הטיסו את כל הרופאים לפה, עשו לרב אלישיב את הניתוח, הצילו את חייו וחזרו לניו יורק.
שאלתי אותו, נו, מה הרב אלישיב אמר לך כשהוא התעורר מהניתוח? הוא אומר לי, מה אני יכול כבר לתת לך שאין לך? מה, אני לא עשיר, אני לא... אני יכול לפלל עליך, לברך אותך. אמר לו הבחור הזה, תן לי בבקשה את הכיפה שלך. תן לי את הכיפה שלך. אני אביא לך כיפה חדשה, רק את הכיפה של הרב אני רוצה. אמר לו בשמחה, הביא לו כיפה, נתן לו את הכיפה. אמר לו, זה הכיפה על הראש שלך? אמר לי, השתגעת? זה אני רק שם בשבתות ובחגים ובאירועים חשובים. אתה יודע מה זה לשים את הכיפה של האדם הכי חשוב בכדור הארץ? תחשבו רגע, כיפה שעמדה 20 שנה על הראש הכי חכם בעולם, שיודע הכי הרבה תורה בעולם, שהוא פוסק הדור, שהכל העולם, התורה, הכל לא זז מילימטר בלעדיו. זה לא דבר של מה בכך. להבדיל, אם תגיד לאיזה נער, אני מביא לך את הנעל של מסי. שנתיים הוא לא ישן. יחבק את הנעל, שם אותה ככה ליד הקרית. מה אתה עושה, מוישי? שם הזקות, מנעולים. כן? עשה ביטוח. הם יגנבו. אז להבדיל, אין למתלהבים מחתיכת אור, והוא מתלהב ממשהו שהיה על הראש הכי קדוש שהיה בעולם, כן? טוב, בואו נתחיל קצת את העניין הזה יותר לעומק. תראו, אני אתן לכם כמה סימנים מה אני מתכוון. מרצה טוב, מלבד כל התכונות שאמרתי, הוא צריך לדעת להתקשר אל הקהל בזמן ההרצאה. אני הכרתי פעם דרשן גאון ענק, ממש, בן אדם חכם, פיזיקאי, מדען לשעבר, תלמיד חכם, יודע את החומר, זיכרון מופלא, אבל מה? אין שום קשר בינו לבין הקהל. הקהל נרדם, הקהל יצא, הקהל בטקסטים, הוא מדקלם כמו רובוט. הוא לא מרגיש את הקהל בכלל. זה גרוע מאוד. מה? זה טוב לכתוב ספרים אחד כזה. בספרים לא צריך קהל. הם יקראו את זה בבית, מצוין. עכשיו, בזמן ההרצאה, אתה צריך לקרוא את הקהל. איך קוראים את הקהל? דבר ראשון, איך הקהל יושב. איך מרצה יודע אם אנשים נהנים מההרצאה או לא? מלבד הבעות הפנים, חיוך, עיניים, קשב, מלבד כל זה, שזה דברים ברורים. יש שפת גוף. השפת הגוף, אדם לא שולט בה. אפילו אדם עכשיו עומד במצח נחושה, משקר לך בפנים, אבל אתה יכול לדעת בדיוק מה הוא חושב באמת. אם אתה יודע שפת גוף, למשל, אתן לכם דוגמה. בן אדם עכשיו יושב בדרשה בצורה כזאת. מה זה אומר? אני מת כבר לקום. מתי כבר הסיוט הזה ייגמר? ברוך השם אין לי כאן אף אחד כזה, בינתיים. אז הוא כבר מת ללכת. אבל אם הבן אדם יושב ככה, יד על יד, נשען אחורה, רגליים מפוסקות או קדימה, ככה בנחת, יודעים שהוא נהנה מכל רגע. כן? עכשיו, גם כשבן אדם עומד, יודעים מה הוא חושב. יודעים על התכונות שלו. אני אתן לכם כמה דוגמאות, תבינו. תראו כמה זה חשוב הדבר הזה. למשל, ראובן ושימון מנהלים שיחה. יושבים פנים בפנים בלובי של מלון. חבר שלהם יוסף מתקרב. איך יוסף יכול לדעת אם ראובן ושימון שמחים שהוא הגיע, או שעכשיו הם חושבים, אוף, הנודניק הזה דווקא עכשיו היה צריך לבוא? איך הוא יכול לדעת? קודם כל, למה זה חשוב שידע? אם הוא ידע שהם לא מסמפתים אותו ולא רוצים אותו, אז הוא יכול להמשיך ללכת. לא להתיישב. חבר'ה, שלום, מה שלומכם? שלום, ללכת. ככה אין לו עכשיו את האי-נעימות הזאת. ואם הוא יודע שהם מסמפתים אותו, אז הוא מרגיש בנוח לשבת, להשתתף בשיחה. איך הוא ידע? הרי הם לא יגידו לו, זה יופי, מה? יכולים להעמיד פנים. מה אתה יודע באמת מה הם חושבים? בלי לשים לב, אם הוא מגיע מהצד הזה, אם הם לא אוהבים אותו או שלא מעוניינים שיפריע להם בשיחה, הכתף הימנית זזה איזה 3-4 סנטימטר קדימה. טיפה הם מסתובבים, הם לא מרגישים. אחר כך תראה להם את זה בווידאו, הם יגידו, באמת, תראה איך הסתגרתי, בלי להרגיש. זאת אומרת, המוח שהוא נשלט על ידי התת מודע, דרך אגב אני אסביר לכם מה זה תת מודע,
הוא עושה דברים בלי שתרגיש במודע. בלי שתרגיש. הוא שולט עליך. זה כמו מין לחצן מצוקה. שיש איזה מצב מסוים, הוא לוקח פיקוד עליך ולא שואל אותך. למשל, כמה שעות לא אכלת, הוא מיד מתחיל להוציא מהשומן, מהקרס, מהשומנים, הוא מתחיל להוציא משם אנרגיה, כי הוא נכנס למצוקה. או אם שמעת עכשיו הרבה פעמים על מישהו שהרים משהו כבד ופרק איזה דיסק בגב, הוא מת מכאבי גב, אז ממילא המוח שלך נכנס למצוקה. מה הוא עושה? הוא מתחיל לשלוח לך כאבים לאותו מקום. אבל אין לך שום בעיה. אבל מרוב שהוא נרתע ונכנס ללחץ, הוא מקבל אינפורמציה מוטעת, ואז הוא נכנס למצוקה והוא מתחיל לשלוח כאבים. למה יש כאבים בגוף? למה השם עשה מערכת עצבים עם כאבים? מה צריך כאבים? אלא הכאבים הם כדי להוטט לאדם, יש לך בעיה רפואית. אתה חייב לטפל בה. יש לך עכשיו משהו בשורש, היא מתחילה לקעוב השן. אם לא היה כאב, ביום שהיית מגלה, השן כבר הייתה נופלת, התפוררת. כי יש לך בעיה בשורש. לאט לאט זה אוכל לך את כל השן. אז הכאב הזה שולח אותך לרופא. אז אני שאלתי פעם, בסדר, כאב כאב, אבל למה כזה כאב נורא? כי אם זה היה כאב קטן, בן אדם היה דוחה את זה עוד שבוע, עוד שבוע. בכוונה, כשמח הוא שולח כזה כאב נורא, שמהר ילך ויטפל בזה. זאת אומרת, אין לך ברירה. אני מאלץ אותך בכוח, כן? אז אני אתן לכם דוגמה איך זה עובד. תשמעו טוב. בתורה כתוב, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. בן אדם מסתכל על דברים לא צנועים, אסור להסתכל עליהם. אסור. עכשיו הוא הסתכל עליהם, יום אחד חזר בתשובה. הפסיק. זרק את המחשב, החליף טלפון, יש לו טלפון כשר, הוא כבר לא הולך למקומות שהיה נוהג ללכת, שם כיפה, ציצית בחוץ, התחיל ללמוד תורה. איך אומרים? הוא בתהליך הבראה. הנפש שלו מתחילה להבריא. מה עם כל מה שהוא ראה בחיים שלו? מה אתם אומרים? נמחק או שנשאר לו בתוך הזיכרון? מה אתם אומרים? מה? נשאר. עכשיו, אם תבוא אליו, תגיד לו, איציק. זה אתה תמודה של מישהי שם, התחיל לשלוח לנו אותות מצוקה. תשמעו טוב. אז האיציק הזה שהתחיל לחזור בתשובה, אתה בא אליו אחרי 20 שנה שהוא לומד תורה. כבר קוראים לו כבוד הרב. אתה אומר לו, איציק, אתה זוכר שהיית עם הגויי? כבר לא זוכר, הוא שכח. אומר לי, מי? אומר, מי? לא זוכר. היי. הוא לא זוכר. האם זאת אומרת, בזמן שהוא כבר לא זוכר, שזה נמחק לו מהזיכרון, או שזה נמצא עדיין בזיכרון? זה נמצא, אבל הוא בטוח נמצא. אז עכשיו תשמעו דבר מעניין. אם עכשיו נאפנט אותו בזמן שהוא ישן, נגיע לאותו תאריך שהוא היה עם אותה גויה, פתאום הוא יתחיל לתאר לך את הכל בפרטי פרטים. לפני שהפנטת אותו, הוא באמת לא זכר. אני ממש לא זוכר, על מה אתה מדבר? לא מנסה לחשוב, לא זוכר. תוך כדי היפנות הוא מספר לך את הכל. אז זה דבר מאוד מעניין. זאת אומרת, האינפורמציה מצויה, אבל היא לא על הדסקטאפ. היא לא מקדימה במחשב, היא דחוקה במחשב באיזשהו מקום. צריך לחפש את זה בכוח. אבל יש דבר יותר מדהים. עכשיו אתה תלך עם האיציק הזה אחורה בחיים שלו, זה נקרא רגרסיה. נגיד שהוא בן 30, תגיד לו, בוא נלך לשנת 1980. מה, עוד לא נולד. זה 4 שנים לפני שנולד. אתה מדבר איתו ואתה רואה שהוא לא עונה, לא מגיב. ואז אתה אומר לו, בוא נלך 40 שנה אחורה. לא מגיב, מת, ככה. שוכב ככה, הראש שלו ככה. אתה אומר לו, בוא נלך 50 שנה אחורה. פתאום הוא קם, הוא עדיין ישן. הוא בהיפנוזה. אבל הוא פתאום זז ומתחיל לדבר. עכשיו פה כבר אנשים מקבלים שוק. למה? לפעמים הוא מדבר שפה אחרת. פתאום מתחיל לדבר צרפתית. עכשיו הוא ישראלי, הוא לא יודע צרפתית. פתאום מתחיל לדבר לך. צרפתית. או אנגלית, או פרסית, או רוסית.
פולנית, לא משנה. אתה מדבר איתו עכשיו, איפה אתה? איך קוראים לך? אומר לך, הנרי. איפה אתה חי? פרי. מה אתה עושה? מדבר איתו צרפתית, הוא מדבר איתך, איפה אתה חי? אני חי פה. מי אשתך? אומר לך את אשתך. כמה ילדים יש לך? מספר, וזה בכלל רווק עכשיו. הישראלי הזה שעכשיו אנחנו מאפנטים אותו, הוא בן 30 רווק. ועכשיו פתאום מספר שיש לו אישה וכמה ילדים, ומדבר בשפה שהוא בכלל לא מבין. עוד מעט נראה לו את הוידאו, הוא יסתכל על עצמו בוידאו, אומר, מה אני אומר פה? מה? איך אני יודע צרפתית? תקבל הלם. הוא לא מבין מה הולך פה. עכשיו, זה מראה לך מי הוא היה בגלגול הקודם. זאת אומרת, בתוך הנשמה, כל הגלגולים מוקלטים. עכשיו השאלה, מה מוקלט? רק הדברים החשובים, או כל הפרטים שראית ושמעת בחייך, בכל הגלגולים, הכל מוקלט? מה אתם אומרים? אפילו צפצופים של מכוניות ברחובות שאתה בכלל לא שם אליהם לב. עכשיו הלכת ברחוב סואן בתל אביב, כל רגע צפצוף, צעקות, אנשים, קולות, אוטובוסים, רעשים, סירנה של איזה אמבולנס. אתה בכלל לא מקשיב לזה. אתה לא שם לזה לב בכלל. בא אליך אחד עכשיו, אומר, תגיד, בדקה האחרונה, אתה שמעת, היה 7 קולות. אתה יכול להגיד מה שמעת? אומר, מה אתה מבלבל? איזה קולות? אומר, היה סירנה אחת, היה משטרה, היה איזה פח שנפל. עכשיו, אם תאפנית אותו, הכל הוא יגיד לך. לפני דקה קרה ככה, או אני שומע פח שנופל, שזה אמבולן שמתקרב. בהיפנות הוא אומר הכל. במודע הוא לא יודע כלום. למה? כי הקדוש ברוך הוא תכנת את המוח של האדם, שכל האינפורמציה שנכנסת לשם מתחלקת לשתי קטגוריות. דברים שהמוח כבר יודע שאתה צריך אותם לחיי היום יום, הוא מסנן ושם את זה על המסך הראשי של המחשב. דברים שהוא יודע שאתה תצטרך אותם אולי אי פעם, פעם בחיים, עוד שנה, עוד 10, אולי בכלל לא תצטרך אותם, אוטומטית הוא מקליט הכל ומעביר את זה לתת מודע. אתה אפילו לא יודע ששמעת וראית את זה. איך נדע את זה? צריך להיכנס לתוך התת מודע ולהוציא משם את האינפורמציה בצורה ידנית. איך עושים את זה? על ידי היפנות, היפנוזה. אני הייתי פעם בטורונטו בהרצאה באש התורה. ואמרו לי, אנחנו מביאים מנטליסט. מנטליסט זה אחד שמבין בנפש, במוח. היה שם איזה אחד חרדי בקהל, והגוי המנטליסט הזה יפנית אותו, מדהים, לעיני כל הקהל. הבן אדם יושב בין הקהל, והגוי שולט בו, תעשה ככה ותעשה ככה, והוא, אחרי שהוא העיר אותו, נתן לו ככה איזה מכה לכתף, והוא קם, התחיל לשאול אותו, אתה יודע מה עשית בחמש דקות האחרונות? מה דיברנו? כלום. הגוף שלו לגמרי, הוא ביטל את הגוף שלו לגמרי. נכנס לו, דיבר איתו ישירות לתוך הנשמה. מדהים. תראה איזה כוח יש לדרך אגב, אמנם היפנוזה הוא קשר לפי התורה, אבל אסור ללכת לשם לבד, במיוחד לא לאישה. למה? אם הבן אדם הוא לא הגון, הוא יכול לנצל אותה. הוא מכניס אותה למצב של היפנוזה, היא לא יודעת כלום. גם כשהיא תתעורר, היא לא תדע כלום. לכן צריך לשים שומר, אסור ללכת למאפנטים. למה? יש להם עליך שליטה מלאה, הם יכולים גם להחתים אותך עכשיו, שאת כל הכסף שלך, הכל הם מעבירים לך. ואתה אפילו לא תדע שחתמת. ואחר כך ייקחו אותך למכונת אמת, ויגידו, החתימה הזאת שלך, אתה תגיד לא. ובאמת אתה כן חתמת, אבל אתה היית תחת השפעה של היפנוזה, אתה לא יודע. דבר מבהיל זה. מה? אני אגיד לך איך עושים את זה. הוא אומר לך, זה פרה-פסיכולוג, בדרך כלל זה מתעסקים בזה, הוא אומר, יש שתי שיטות, יש שיטה אחת, יש להם איזה שעון על שרשרת, והוא ככה הוא זז, ימין, שמאל, ימין, הוא אומר לך, תשכח מגמי הכל, תרפה, תנשום עמוק, תהיה רגוע ב-100%, ותסתכל רק על השעון, ורק תתמקד בפעולות של השעון. אל תחשוב על כלום, לא על העבודה, לא על חברים, תרפה, תנשום, תנשום, כמה דקות, זה לוקח כמה דקות, פתאום אתה מתנתקת לך הנשמה מהגוף, זה בעצם מה שקורה. כמו בילדים אוטיסטים. הנשמה אמנם היא בתוך הגוף, אבל היא לא מחוברת לגוף כמו אצל בן אדם רגיל. זה לא מסוכן? או, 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 אז חכו, תראו, תשמעו טוב. אז עכשיו, יש עוד דרך.
יש לו איזה נקודה על הקיר, הוא אומר לך, תתמקד על הנקודה בקיר, ואל תחשוב על כלום. רק תסתכל על הנקודה, תרפה, תנשום עמוק, וכל הזמן תסתכל על זה, ופתאום הוא רואה שאתה שוקע במין תרדמת כזאת, ואז הוא מתחיל לדבר איתך, איך קוראים לך, איפה אתה, מה אתה חי, איפה היית בשנת 2005, אוגוסט 12, שעה 2 בצהריים, תגיד לנו איפה אתה. כל בשידור ישיר, הוא לא מדבר בלשון עבר. הוא אומר, אני עכשיו הולך בתל אביב, יש כאן גשם סוער. הוא אומר, לאן אתה הולך? אני הולך לרעיון עבודה. בן כמה אתה? אומר לך, 17. אתה אומר לו, בוא נלך אחורה, שנת 2000. אומר, אני בן 12, מה אתה עושה? מתכונן לבר מצווה. יש לי עכשיו שיעור עם הרב, קריאת התורה. בוא נלך לשנת 1990. בן כמה אתה? עכשיו הוא בן שנתיים. מה אתם חושבים קורה? הוא יורד מהכיסא, מתחיל לסחול על השטיח כמו תינוק, ועושה קולות של תינוק. בן אדם בן 30 מוציא מהגרון שלו קולות של תינוק בן שנתיים. פלא פלאים. עכשיו אתה אומר לו, בוא נלך עוד 10 שנים אחורה, פתאום מתחיל לדבר בקול של אישה. בן אדם בן 30, פתאום קול של זקנה מתחיל לדבר איתך יידיש. ווס מחסטה, אומר לך. מה? בטח שיש סרטונים. לא ראיתם את הסרט שלי חיים אחר המוות? חור בהשכלה. כל היהודים היו יהודים, אף על פי שכתוב בארי הקדוש שיש מצבים שיהודי יכול להתגלגל כגוי, כעונש. בדרך כלל זה נשים שמסתובבות לא צנוע ברחובות ועושות עבירות, הן יכולות להתגלגל בגלגול של פרוצה גויה. ככה הארי הקדוש גדול המקובלים כותב. לא מפריע, אדרבה, בן אדם צריך לקיים את כל המצוות. איך יקיים נידה, מקווה, כל זה, חלה, הפרשת חלה. ראיתי יהודי אחת שכנסו לי, נסו לי אותה אתמול, והיא אמרה שהייתה חייל גרמנית אותה. יכול להיות, יכול להיות. כן, יכול להיות כזה דבר. שתי אפשרויות, או שעכשיו היא לא יהודייה, או שהחייל הגרמני היה יהודי. היה גם חיילים גרמנים יהודים. ממה שאני ראיתי בהיפנותים, בכל הסרטונים ובכל המאמרים, יהודי היה יהודי וגוי היה גוי. בדרך כלל זה תמיד ככה, כמעט כל המקרים ככה ראיתי. אבל יכול להיות, עוד פעם, יש היום הרבה אנשים בעולם שחושבים שהם יהודים והם גויים, במיוחד פה בארץ. יש פה בעיה עכשיו נוראית פה בארץ שאנשים לא כל כך ערים אליה. מישהו חרדי, אז הוא מבין את הבעיה הזאת. אבל החילונים בכלל לא מבינים שיש את הבעיה הזאת. מה היא? כאן הביאו לארץ המון עולים חדשים מרוסיה ומארצות אחרות. אותם עולים חדשים בעצמם מעידים, הרבה מהם לא יהודים. עכשיו שימו לב מה קורה. אישה באה מרוסיה, בכלל היא לא יהודייה. יכול להיות שאישה טובה, הכל בסדר. אולי נשואה ליהודי, אבל היא עצמה גויה. עכשיו מה קורה? נולדים לילדים פה בארץ, אבל הילדים האלה הם כבר ישראלים לכל דבר, הם מדברים בלשון צברית, שולחים אותם לבית ספר חילוני, הם מתחנכים חינוך ישראלי. עכשיו שאתה תראה את הבנים האלה, תגיד, יהודי אשכנזי, לא, אתה לא יודע שהוא גוי. אם הוא עושה ברית מילה אותו ילד... עשה ברית, 500 ברית, גם אחמד עושה ברית, הוא עדיין גוי. אז כל הילדים של הרוסים האלה, לא של כולם, יש ביניהם יהודים גם. אבל יש המון מהרוסיות פה בארץ שבאו, שהן בעצם גויות. וכל אחת מהן נולדו לה 2, 3 או 4 ילדים. אז זה כבר נהיה מאות אלפי ילדים בדור החדש, שהם גויים פה בארץ, גדלים כישראלים. חילוני עכשיו פה ממוצע בישראל, הבן שלו, הבת שלו, יום אחד ילכו לבית ספר תיכון, יתאהבו באיזה בחורה, הוא ירצה יום אחד להתחתן איתה, או שיקיר אותה בצבא, או באוניברסיטה, או בעבודה. הוא מביא עכשיו את הרחל הזאת. רחל, היא ישראלית לכל דבר. אולי אפילו היא מאמינה בהשם ומנשקת מזוזה, ויש לה גם אהבה לשמוע דברי דת, אבל היא גויה גמורה. ולא רק זה, ייתכן שבכלל מזרע עמלק גם כן. כי האירופאים רובם זרע עמלק. גרמנים, צרפתים, רוסים, הרבה מהם הם מזרע עמלק. לא כולם. אי אפשר לדעת. אי אפשר גם לעשות הכללות. לא יודעים. אבל הרבה מהם הם מזרע עמלק. יוצא שאיציק החילוני בדורנו, הסיכוי שהבן שלו יתחתן עם גויה מזרע עמלק גבוה מאוד מאוד מאוד. ואת כל התודעה צריכים לשלוח לממשלת ישראל, הגאונים שהביאו לכאן מיליון עולים, שלפי הסטטיסטיקה 800 אלף מהם לא יהודים.
זאת אומרת, ייתכן מאוד שרוב האנשים בעם, כרגע היום בדור הזה, הם בכלל לא יהודים. אני כבר לא מדבר על התאילנדים ועל הסינים ועל האריתריאה וסודן וכל מיני אחרים שכבר יודעים עליהם שהם לא יהודים, שהם גם כן מתחתנים עם הישראלים כל היום וכל הלילה פה. נהיה כאן מצב שכדי לדעת אם אתה יהודי או לא, רק חרדים ידעו אם הם יהודים או לא, כי יש להם אילן יוחסין שהולך כל הדורות אחורה. החילונים בעוד דור אחד, אף אחד פה במדינה לא ידע מי היה סבתא שלו. תבוא עכשיו בעוד 30 שנה לאיזה חילוני שנולד בתל אביב או בת ים, תגיד לו, תגיד, אתה יהודי? יגיד, בטח, איזה שאלה, תתבייש לך. בטח שאני יהודי, שירתתי בצבא, אבל הוא גוי 100%, כי סבתא שלו שבאה מרוסיה, שהוא אפילו לא זכה להכיר אותה, היא נפטרה לפני שהוא נולד בכלל. סבתא שלו, הכוונה אמא של אמא שלו, הייתה גויה, ואמא שלו כבר נולדה בארץ, והוא כבר דור שני בארץ, והוא גוי גמור, ואף על פי שהוא חייל. כמה אנשים פה ידעו שראש הממשלה אריק שרון הוא לא יהודי? כמה? שני אנשים? דיברו על זה. שלושה אנשים. אמא שלו היא גיורת רפורמית, גויה גמורה. אבא שלו הכיר ברוסיה גויה, אבא שלו החליט לעלות לארץ, עשה לה גיור רפורמי. גיור רפורמי זה כמו לקחת כומר שיעשה אותך יהודי. זה בערך אותו דבר. שומעים? זה אפילו יותר גרוע. אז בעצם הוא נולד לברה שהיא גויה גמורה. ממילא הוא גוי. הבנים שלו יהודים, כי אשתו הייתה יהודייה. השני בנים שלו הם יהודים. אבל הוא עצמו, למרות שהיה חייל ולוחם וכו', והגן פה על המדינה וכו', הוא היה גוי. אותו דבר אפול. אותו דבר אלון אולארצ'יק. יש הרבה גויים פה במדינה שאנשים לא יודעים שהם בכלל לא יהודים. אם עכשיו תגיד לרוב החילונים בארץ, אתה יודע שזה גוי וזה גוי, תיכסו עליך, גזען, מה אכפת לך? רצו להרוג אותי ששמתי את ההזמנה של היהודיה הזאת עם המוחמד הזה לפני כמה חודשים. חצי מדינה קפצו עליי, תתבייש לך, למה אתה לא מאחל להם מזל טוב? הבנתם מה קורה פה? זאת אומרת, לא רחוק היום שיהיה במדינה הזאת יהודים, דהיינו חרדים, שיודעים עליהם שהם יהודים, וכל השאר 50-50, ספק יהודי, ספק גוי. שימו לב, הם בעצמם לא ידעו אם הם יהודים. אבל הרבנות, לא תחתן אותם, מה, הם יודעים הרבנות אם אתם יהודים? לא יודעים כלום. היום הוציאו את זה מתעודת הזהות. לא כתוב יותר. לא כתוב. לא, אבל עכשיו, לא, אבל עכשיו הרבנות לא יכולה לעשות מעקבים בגלל שהממשלה אישרה לכל סוגי הגיורים שיש בעולם, הממשלה מאשרת אותם כיהודים. ממילא עכשיו עם איזה רבנית עם נעלי עקב וחצאית מיני שהיא בעצמה גויה, שמה כיפה באמריקה בטקסס על הראש, שמה תלית, קוראת לעצמה רבי, אוכלת חזיר ביום כיפור, נשואה למיסטר ג'קסון שחור מאפריקה, והיא קוראת לעצמה רבי, היא נתנה לאיזה אחת, לאיזה גרמניה, איזה חתכת נייר, את יהודיה, היא באה כאן לממשלת ישראל, ברוכה הבאה לארץ הקודש. איך נקרא לך? רחל. גויה גמורה, אבל המדינה רשומה במשרד הפנים כיהודיה. בעוד ארבע דורות ישאלו אותה, איך אנחנו יודעים שאת יהודיה? מה אתה מדבר? סבתא, אמא של סבתא שלי התגיירה. יבואו פה למחשבים של המדינה, רשום שהיא עברה גיור, אבל לא כתוב גיור רפורמי, שזה כלום. ממילא רבותיי, החילונים פה במדינה, אם הם לא יתעוררו עכשיו, מה שעוד אפשר להציל, לא כולם כבר יכולים לדעת. הרבה צריכים פה לעבור גיור מספק. עדיין, הבעיה עדיין עוד לא התפוצצה, חכו. זה רק בדור הבא התפוצץ, כי הם פה רק 20 שנה. זאת אומרת, הם רק דור שני פה. אלה הגויים שבאו, אמנם עליהם יודעים שהם גויים, אבל על הילדים שלהם כבר מחשיבים אותם כישראלים לכל דבר. שהגויים האלה שבאו ייפטרו מן העולם, אז הדור החדש, הנכדים שיוולדו, הם ישראלים וההורים שלהם ישראלים. כבר לא ידעו מי הסבתא. זה יהיה קשה מאוד לדעת. יום אחד חלק מהגויים האלה יחזרו בתשובה, מה אתם חושבים? אני יש לי אלפים של גויים שמתחננים להתגייר. שומרים מצוות,
אני יש לי אלפי אימיילים מגויים בעולם שאומרים שבת, אוכלים כשר, האישה הולכת למקווה. אני אומר לו, אתה לא יהודי. אומר, לא מעניין אותי. אני אראה לקדוש ברוך הוא שאני אעשה כל מה שהוא אמר ליהודים בתורה. עד שאני אזכה להתגייר. ואנחנו מתחננים פה ליהודים שסבא שלו היה רב בתימן, לא רק שלא מסכים לשמור שבת, הוא רוצה להרוג אותך על זה שדיברת איתו בכלל עד שבת. עולם הפוך, הכל הפוך. לא יאומן. תראו איזה מכתבים אני מקבל, תשתגעו, לא תאמינו. מתחננים להתגייר, אני עוזב את האישה, את הילדים, נותן לה את העסק, נותן לה את הבית, תגיד לי כמה יעלה, אני בא לניו יורק, מה שתרצה אני עושה. רק תעזור לי להתגייר. מגיירים, אל תדאג, מי שאמיתי מגיירים אותו. יש אלפי גרים בעולם כל שנה, אלפי גרים. על כל גר שמגיירים, 100 יהודים מתבוללים ונהיים גויים. אל תדאג, אנחנו מוסיפים מים לדלי, אבל לדלי יש בו הרבה חורים. כל יום 30 ישראלים מתחתנים עם גויות בניו יורק לבד. שמעת כזה דבר? יש לך מאות אלפי ישראלים שם, 30 ביום מתחתנים עם גויות. נורא והיום מה שקורה פה. איך אפשר להציל אותם? איך אפשר להציל אותם? יש רק דרך אחת להציל, על ידי שמחזירים אותם בתשובה. מי שחזר בתשובה לא מתחתן עם גויה. אף על פי שגם זה לא 100%. היה כאן מעשה בישראל, בחור אחד, מזרחניק עם כיפה סרוגה, שומר שבת, לומד תורה, מידות נחמדות, התאהב בגרמניה מתנדבת בקיבוץ שבאה פה לארץ. התחיל לדבר איתה, היא פנתה אותו, בלי השעון, היא פנתה אותו, והוא כבר, איך אומרים, אמר לרב, I fell in love, I fell. נפלתי, אני לא יכול כבר. החבר'ה שלו מהגולני, מהצנחנים, לא יודע, אומרים לו, אבי, דחילה, קאבי, אתה עם כיפה על הראש. גרמניה היא נכדה של אדולף. איך תבגוד בעם ישראל ככה? לחמת בגולני, מסרת נפש להגן על המולדת, אתה שומר שבת, בא להתפלל כל יום, לומד תורה, מניח תפילין. איך תעשה כזה דבר? אני לא יכול. מה אני אעשה? אני בלעדי המומלל, מת. החבר'ה שלו יושבים עליו חודש ימים, לא עוזר שום דבר. אתם צודקים, אני יודע שאני אשלם על זה ביוקר, אבל אני לא מסוגל להיפרד מנה. קבע חתונה. איפה? גרמניה. איפה? בתוך הכנסייה, כי ההורים של הנוצרים הדוקים. ביום ראשון, היום המקודש לנוצרים, בכנסייה, בגרמניה, עם גרמניה, עם כיפה, הוא הולך להתחתן בכנסייה. מעשה שהיה פה בישראל. החבר'ה שלו שוברים את הראש, איך מצילים את החבר שלנו מהפלוגה. בסוף אחד היה לו רעיון. אמר לו, תשמע, אבי, אנחנו כבר נכנענו, ניסינו בכל דרך שהיא להניע אותך מההחלטה שלך. אנחנו מבינים שאתה בעצמך לא שולט ביצרים שלך, אבל אתה חבר שלנו, נלחמנו יחד בשטחים, איך אומרים, אכלנו מאותו מסטינג. אז אנחנו, לפני שאתה נוסע לטיסה שלך לגרמניה, קנינו לך מתנה, כי אנחנו יודעים שלא נראה אותך פה עוד כמה שנים לפחות. תבוא אלינו לדירה, נרים לחיים, אנחנו בלב כבד מברכים אותך בברכת מזל טוב, וטיסה. ההוא היה מאושר, אומר, או, איזה חברים, יצאתם גברים, כל הכבוד, אני בא. בא כבר עם המזוודות וזה, עולה, חיבוקים, אחי, מזל טוב, אחי. אומרים לו, תראה, הכנו לך יופי של הפתעה, בוא תראה, דבר מאוד, תרחנו על זה שבוע ימים. ההוא, מה זה שמח, אולי קנו לי טוקסידו, הוא חושב. מביאים אותו לחדר, אחד הבריון ביניהם, תפס אותו מהגב, נתן לו דחיפה, בום, דחף אותו ככה לרצפה, סגרו את הדלת, נעלו. מזל טוב, בישראל יש סורגים בדלתות, כמעט בחלונות, בכל מקום. אמרו לו, אבי, יש תפילין בארון, יש לחמים, יש גבינות, יש כל מה שאתה צריך ליומיים.
שירותים, ברז, הכל יש לך שם. הוא אומר, מה זה פה, בדיחה? תפתחו את הדלת. אומרים לו, על גופתנו המתה, אתה תתחתן עם הנכדה של אדולף. אתה לא יוצא מהחדר. אומר, מה, אתם משוגעים? יש לי מחר, אני צריך לנחות בגרמניה עוד כמה שעות. יש לי מחר ב2:00 PM חתונה, תפתחו את הדלת. 500 מוזמנים, $500 לבן אדם. אומרים לו, שמחת זקנתנו. דופק, בועט, צורח, בוכה. סוגרים אותו בחדר. הוא כבר על סף אילפון והתמוטטות עצבים. זה לא קל, תשמעו, ניסיון לא קל. יום שני בבוקר הגיע, נכנסו לדירה, פתחו את הדלת. עכשיו הם שלושה בריונים והוא אחד. מה הוא יעשה? נסתער עליהם, מגרופים, השכיבו אותו על הרצפה, תירגע, תירגע, תירגע. טוב, הוא עשו, בסדר, נרגעתי. רץ לטלפון, מחייג לגרמניה, עונה לו קריסטין. אומר לה, קריסטין, דארלין, please forgive me. אמרה לו, אמך שמך, יהודי מלוכלך, איך היטלר לא גמר את העבודה, הזהירו אותי ממכם, חבל שהיטלר לא גמר אתכם, איך אתה מעז להתקשר אליי, לא תביני, נעלו אותי, אל תדבר איתי, כללות, יהודי, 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 בום, נתקע לו את הטלפון, הוא מסתובב, המום. אומר, מה זה? זה אמרה שאוהבת אותי וזה, ותהיה לי אישה נאמנה, ו... תסתכל על החברים שלו, הם לא שומעים עכשיו את כל השיחה. הוא לא ידוע שלו. אומר להם, לא, אני אין לי מילים להודות לכם. חבקו, בחו, עכשיו באמת שתו לחיים. תראו ממה הוא ניצל. עכשיו, מה היה קורה לפלגמט הזה? היה נוסע לגרמניה, עושה שם חתונה, עומד מול הצלב הארור הזה שם, אומרים לו, תגיד אחריי, הכומר, 3-4 חודשים, מתגרש, כבר הייתה לו ילדה גרמניה, משלם למזונות כל החיים, עוד היו מכניסים אותו עוד למאסר. הרי מה היה בזמן השואה? הרבה היו נשואים, 80% מהגרמנים היו נשואים לגויות, 80% לפני השואה. אז יש איזה מעשה שיהודי עומד בתור ובוכה. אז שואל אותו היהודי, מה אתה כל כך בוכה? די, תשלים כבר עם המוות. מה, מהיום אתה יודע שנמות? כבר לפני 2 היה ברור שלא נחיה פה. הם עומדים בתור לתאי הגזים. אומר לו, אני לא בוכה כבר על המוות. עם המוות השלמתי מזמן. אומר לו, אז על מה אתה בוכה? אומר לו, אתה רואה את זאת שם עם התינוק ביד? אומר לו, כן. אומר, זה אשתי. גויה, גרמניה. מסתכל עליה, תראה איך היא צוחקת, תראה איך היא מאושרת. היא התקשרה לגרמנים להגיד להם איפה אני מתחבא. זה מה שהורג אותו. איזשהו מת, איתה או בלעדיה, מוקדם מאוחר כנראה היה מת. אבל שאשתו קרא לאס-אס להגיד להם איפה הוא מתחבא. הייתה איזו משפחה אחת שהיו בנקאים גדולים מאוד. היה להם ארמון ככה בברלין, משהו מפואר. בזמן שנכנסו להם הביתה ולקחו להם הכל, הם הצליחו קצת כסף לקחת וזהו. ואיפה הם התחבאו? הם שרדו את המלחמה, אבל איפה הם התחבאו, אתם יודעים? 3 שנים הם היו מתחת לאדמה בצינור של ביוב. אוכלים צואה ושותים מי שפחים עם חולדות כאלה. בנקאים עם רולס רויס ונהגים. שומעים מה זה? השם משפיל גאים עדי ארץ. ברגע אחד, ראיתם את סדאם חוסיין? $40 מיליארד, 7 ארמונות, ברזים מזהב, 100,000 נשים, שומרי ראש בכל העיר, כולם רועדים ממנו, פוחדים להתעטש לידו. עושה מה שרוצה, נכנס לבתים של אנשים נשואים, גונב להם את הנשים, חשב שהוא בורא עולם. ראיתם איפה הוא מצאו אותו? בבור עם פשפישים, בדקו לו את השיניים עם ספנס, כמו שבודקים לסוסים. ראיתם? עם השערות שהיה לו? ככה, תפתח,
פתחו, בודקים לו את השיניים. מה עכשיו אכפת להם מהשיניים של המנובל הזה? במה לא עומדים לתלות אותו? פתחו לו את השיניים. להשפיל אותו, לא יודע מה. וקדאפי? 200 מיליארד דולר. אני הייתי בבית שלו בניו ג'רזי. יש לו בית עם אגם בתוך החצר שלו, אגם. בית שלו גר ליד החבר שלי. כל שנה יום כיפור, אני הולך לעשות יום כיפור אצל אחד יהודי, יש לו אחוזה גדולה מאוד. 50 מטר הליכה מהבית של קדאפי. שקדאפי היה באמריקה, שם הוא נמצא. יש לו המון בתים בכל העולם. כל ה-200 מיליארד דולר שלו, אני לא רוצה מחמת כבודכם להגיד לכם איך הרגו אותו ומה עשו לו. ראינו את ההשפלה. נורא מה שעשו לו. יש פה איזה טריפוליטאית שטוענת שהיא דודה שלו בנתניה. ראיתם את הרעיון איתה או לא? היא טוענת שאחותה או שנחטפה, לא יודע בדיוק מה, והוא הבן של אחותה. קדאפי בן שרה. השם ירחם. כן. להיפנוזה. עוד לא התחלנו, חכה. עוד לא, עכשיו, זה רק כל מה שאני אומר, זה הקדמה למבוא. כן. כן. קצת בקול יותר רם, אתה יודע, הייתי בחיל האוויר, הרסו לי את האוזניים. נו. אז אתה בסדר? כן, שומע. אז מה שאני בא לשאול, באופן עקרוני, אתה אמרת כאילו, בין ההצעות שאתה תקיין את השם, מן הסתם ביום הדין, אז אני שומע העולם, אני אתן את הדין, וכו' וכו' וכו', ועובר את כל מה שצריך לעבור, ועובר סרט ונסיים עכשיו. אם יש ליבול נשמות, הרי הנשמה זה באופן פרטני לאדם, עשר ואדם, או שבעצם היא מחולקת, כי למשל, למשל בן אדם שהוא עשר ואדם, הוא לא יכול לבוא ולמצוא את ההבדלה הזאת, ולמצוא את החציצה הזאת, ולסנכן את עצמו, ולהבין שבתוכו יש נשמה, שבסופו של דבר, טוב, קודם כל אתה צריך להבין שאומר שבן אדם חושב אני אוהב, שונא, לומד, נהנה, כל זה הכל מונחים רוחניים. זאת אומרת, האני זה הנשמה, לא הגוף. נכון שבני אדם חושבים אני זה הגוף, הבשר, הציפורניים, העיניים, אבל זה כלום, זה רק הקופסה. האני, כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה מבין, כל מה שאתה שומע, כל מה שאתה רואה, כל מה שאתה נהנה מהדברים שמסביבך, זה הכל הנשמה. אין בגוף כלום, הגוף זה אוסף של מולקולות, זה כמו שטיח, חתיכת בד, מה זה גוף? אוסף של מולקולות, לגוף אין חיות משל עצמו. הבנת? לכן כשאתה אומר אני, או מה שהייתי, אף על פי שאתה לא זוכר, כי הקדוש ברוך הוא בכוונה סידר שהנשמה נכנסת בגוף חדש, היא לא תזכור את החיים הקודמים שלה בהקיץ. למה? למה לא עדיף היה שבן אדם ייוולד, מאז שהוא תינוק, מגיל שנתיים, שלוש, הוא מתחיל להגיד איפה הוא היה, ואיך קראו לו, ואיפה הוא חי, ומי הוא היה. לכאורה, אם בן אדם היה יודע איפה הוא היה, ואיך הוא מת, ומה הוא עשה לא בסדר, עכשיו הוא ידע מה לתקן. למה הקדוש ברוך הוא מחביא מהאדם מה הוא היה בחיים הקודמים? אמנם לכל כלל יש יוצא מן הכלל, אבל על כל מיליון או שני מיליון איש בעולם יש אחד שזוכר מה הוא היה בחיים הקודמים בהקיץ, בלי היפנוזה. יש המון דרוזים פה בארץ שמגיל קטן הם מתחילים להגיד לך אני קראו לי עדל וגרתי כאן בדליית אל קרמל והייתי חייל צהל ונהרקתי על ידי תאונת רימון. הוא זוכר, והיה לי חליל, הנה החליל נמצא פה, ומראים בו, הולכים ובודקים ומוצאים את החליל שלו, שהוא היה נער לפני 30 שנה, על איזה בקתה, על הגג, מצאו את החליל.
כמו שהוא מתאר הילד הזה, כמו שהוא היה שם, ומראה להם ברמת הגולן איפה הוא הרים רימון באימונים של צהל, מישהו השאיר רימון, והתפוצץ לו בפנים הרימון והוא מת, והוא מספר לך בדיוק את כל החיים שלו בלי היפנוזה. יש כאלה עשרות ילדים דרוזים, ראינו את מנהל מועצת החינוך של הדרוזים, הוא אמר שהוא נכנס כיתה כיתה בבתי הספר ושאל, כל כיתה יש 30-40 ילדים, מי כאן זוכר מי הוא היה בחיים הקודמים? תמיד לפחות שני ילדים בכל כיתה הרימו את היד. זה מאוד נפוץ אצל הדרוזים, מעניין. במילא אתה רואה שרוב בני האדם הם לא יודעים מה הם היו בחיים הקודמים. למה? התשובה היא פשוטה. אם בן אדם עכשיו בן 50 והוא לא נשוי, 20 שנה יוצא לשידוכים, אכזבה אחרי אכזבה. זאת לא רצתה אותו, זאת ברגע האחרון ביטלה. כל פעם משהו משתבש. עדיין יש לו תקווה. בשידוך הבא זה יקרה. אבל אם הוא היה זוכר שבחיים הקודמים הוא היה נשוי 4 פעמים, וכל אחד מהאנשים שלו הוא עינה אותם עינוי מוות, והוא יודע שהקדוש ברוך הוא שלח אותו בעולם מידה כנגד מידה, אתה עינית את הנשים שלך ואת הילדים שלך, אתה בעולם הזה עכשיו תחיה 50, 60, 70 שנה בלי אישה. וכל אישה שתצא איתה, ברגע האחרון יתבטל השידוך. עכשיו, אם בן אדם כזה היה יודע מה, כבר, מה מחכה לו מאז שהוא בן 16, מה היה עושה? מתאבד. הוא לא יכול היה להחזיק מעמד ביודעין שעוד 50 שנה הוא יהיה רווק בודד, וכל שידוך ברגע האחרון יתבטל לו. היה אומר, אתה יודע מה, תן לי לקחת כדורים למות. לא היה לו את הכוחות לקום מהמיטה בבוקר. לא היה לו חשק לעשות כלום. אם בן אדם היה יודע שבגלגול שעבר הוא היה עשיר גדול, והעניים התחננו אליו לאוכל, והוא זלזל בהם וזרק אותם מהבית, ועכשיו גלגלו אותו פה בעולם להיות עני מרוד ולקבץ נדבות, ושיבזו אותו מידה כנגד מידה, בגיל 15 הוא כבר היה מתאבד. או שהיה הולך ומתחיל לשדוד, כי אין לו שום תקווה להרוויח כסף, כי הוא כבר יודע מה התיקון שלו. לכן הקדוש ברוך הוא לא מראה לאדם מה התיקון שלו, כי הוא יודע שהוא יתייאש ויערוק את עצמו. בסופו של דבר, בעצם הבשר אדם הוא אמצעי. הבשר זה רק קופסה. יש לך יהלום? לקבלת האנשים, סלש התיקונים שלהם. כן, כן, כן. דרך אגב, שתדע שכל העונשים של הגוף, כל העונשים של הגוף זה אשליה, הם לא בגוף, הם בנשמה. שאדם נשרף למוות, לא עלינו. נכון, הגוף נשרף, הגוף מקבל קביעות, נכון? אבל הכאבים הם באים מהמוח. אם תכבה את המוח, תנתק רגע את המוח מהגוף, ממערכת העצבים, מה, הגוף ירגיש משהו? מה הראיה שהכאבים הם הכל במוח? פשוט מאוד. אדם שמת מוות קליני, מת בתאונה, כל הגוף שלו מפורק. בסרט הראשון של אינפורמציה אלוקית שמנו סרטון של שרון נחשוני, זה עשה רעש פה בכל הארץ. כמה חודשים הוא היה מפורק בבית חולים, הרכיבו לו את הגוף עם ברגים ומקדחות, רגליים התפרקו, ידיים התפרקו, את הלסת שלו מצאו בכביש, הביאו את הלסת שלו בתוך סיר לבית חולים והרכיבו לו את הלסת. הוא מספר שהיה לו משפט בשמיים, כל הזמן הזה שהוא היה מת, הוא לא הרגיש שום כאבים. הוא רק רואה עכשיו, הנשמה רואה שהגוף מפורק, אבל הוא לא מרגיש כאבים. כי איך שהנשמה יוצאת מהגוף, מיד הלך הכאבים. מיד הלך הכאבים. אבל אם הנשמה תחזור לגוף, זה מה שאנחנו קוראים מוות קליני, איך שהבן אדם יפתח את העיניים, הכאבים מתחילים. זאת אומרת, אתה רואה שהכאבים הם לא בגוף. הכל בנשמה. דרך אגב, אנשים שואלים, תגיד לי, כבוד הרב, אתם למדים ביהדות שבן אדם רשע מת, אז הוא הולך לגיהנום. אבל אני לא מבין. מילא גן עדן לנשמה, אני מבין. זה לא ייתכן, אני לא ראיתי כזו חוצפה מימיי. עשר שנים אתה מדבר באמריקה ובאירופה, כולם יושבים ככה כמו דגים. אחד רוצה לשאול שאלה, מרים את היד, רואה שאחרי 10 שניות אתה לא מתייחס אליו, מיד הוא מוריד את היד. ועדיין הוא לא מדבר ולא מפריע.
דרך ארץ, צריכים דרך ארץ. בן אדם יש לו מה לדבר, הוא תמיד יכול לצאת ולדבר, זה לא בעיה. הוא לא מחויב לאף אחד. לך, צא, דבר, תעשה מה שאתה רוצה. אבל למה להיות בפנים ולהפריע? כמו בתפילה, אותו דבר. אתה לא יכול להתאפק, אתה יוצא החוצה, דבר בחוץ. למה לדבר מול ארון הקודש בזמן שמתפללים? זה צריך, אני חושב, איזה גבר בריון לעצור שם את המאומות. טוב, רגע. אז שואל הבן אדם, מה זה הגיהנום הזה? הרי הגוף הלך לקבר. והיינו עכשיו את הגוף, ירד לאדמה. אז איך בדיוק עכשיו יש גיהנום לנשמה? הרי הנשמה זה אנרגיה אלוקית. מה, שורפים אנרגיה אלוקית? שורפים נשמה? מה, נשמה זה לא חומר. כדי שיש שריפה, צריך משהו שיבעיר אותו. כלומר, חומר, איזה עץ, פלסטיק, משהו שיסרף. כן, בד, צמר. איך אפשר לשרוף אנרגיה רוחנית? אפשר לשרוף גלי רדיו? תעשה פה עכשיו מדורה, יש פה מיליוני גלי רדיו באוויר. הם ישרפו הגלי רדיו? לא, האש לא מזיזה להם. הם ממשיכים ללכת בכל העולם ולהעביר אינפורמציה. זה דברים רוחניים אלה. אלא מה? מה זה באמת הגיהנום? אני אתן לכם דוגמה, תבינו. בן אדם הולך לישון, חצות לילה, שם את הראש על הקרית, שתי דקות חלפו, מתחיל למחור. סימן שהוא נכנס לתרדמת. עוד שתי דקות חלפו, הוא מתעורר בצעקות. כולו מזיע, דפיקות לב, איי, וואו, תביא לי כוס מים, אומר לאשתו, אני מתעלף. היא רצה, מביאה לו כוס מים, נו, נו, נו. מה קרה? אומר, אל תשאלי איזה חלום היה לי. נו מה? הייתי באונייה בלב ים, פגענו באיזה סלע, נכנסו מים לאונייה, כל הקמח התרטב, האורז, חודש ימים היינו בלב ים, אין מה לאכול, כבר גוונו ברעב, בסוף האונייה התחילה לטבוע, קפצתי למים עם איזה חתיכת עץ, שלושה ימים הייתי בלב ים, קרישים מסביבי, כבר את העיניים של הקריש זומם עליי ראיתי. פחד מוות, שלושה ימים, קור כלבים, עד שבא איזו אונייה עם פנס, זיהו אותי באמצע הלילה במים, הרימו אותי, אמרתי, סוף סוף נגאלתי, מה מתברר? מחבלים של החיזבאללה. אונייה של נשק מאיראן בדרך ללבנון. הרימו אותי, אומרים, או, יש לנו גלעד שליט חדש. לקחו אותי ללבנון, עינויים, מכות חשמל, שישה חודשים המוחמד הזה מתעלל בי, כל יום מחשמל אותי. אז אשתו אומרת לו, מה זה כל הסיפורים האלה? אתה אפילו שתי דקות לא נוחר. שתי דקות עברת לי גוד נייט. מה עכשיו אתה נותן לי שיחות נפש עם מוחמד ומכות חשמל? איפה כל זה נכנס בשתי דקות? אלא כשאדם הולך לישון, הנשמה נשלפת. בעולם הרוחני אין זמן. אין ממד של זמן כמו פה. זמן קיים רק במקום של חומר. שם אין את הזמן שלנו. לכן הקדוש ברוך הוא נקרא היה הווה ויהיה. יוד, ה, ו, ו, ה. שזה היה הווה ויהיה. כל שלושת הזמנים אצל השם זה זמן אחד. לך תבין מה זה. אתה לא יכול להבין. כי כל החיים שלך מתוכנתים לפי זמן וחומר. אי אפשר להפריד את הזמן ואת החומר מהחיים של האדם. אז ממילא יוצא פה שהאדם הוא לא מסוגל לקלוט איך ייתכן שיש חיים בלי זמן. כי בעולם הניסיון, מה זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? בראשית פירושו בריאת הזמן. זה פירוש המילה בראשית. כי בראשית זה בהתחלה. איך יש התחלה אם אין זמן, אם אין חומר? אלא איך שנברא החומר, התחיל מדידת הזמן. שנייה, שתיים, שלוש, עד היום כבר ספרו 5,775 שנה. מבריאת העולם התחיל ספירת הזמן. אבל כשהנשמה יוצאת מעולם החומר, אין לה זמן. זה בדיוק הגיהנום. שהשם לוקח את הנשמה הזאת ומעביר אותה בסימולטור. אתם יודעים מה זה סימולטור? כמו טייסי חיל האוויר, איך הם לומדים להטיס מטוסי קרב? הם יושבים בתוך איזה חדר, והחדר הזה מבחוץ, אתה רואה אותו זז, עולה, יורד, ככה, כאילו שהם בתוך מטוס אמיתי, והם רואים מסך ותמונות, ושומעים באוזניות יריות ועזרות, והכל מה שאתה רוצה, ומרגישים כוח ג'י,
והם מזיעים, ויש להם ככה קווים על הפנים מהכסדה, ממש הם ייצבו את החדר הזה, כאילו אתה בזמן טיסה. הכל זז במהירות, שאתה יורד, אתה רואה כאילו את הרצפה רצה, אתה עולה למעלה, אתה רואה הכל כחול. דבר מדהים. עכשיו אתה ממילא מרגיש כאילו אתה באוויר, אבל אתה בעצם בסימולציה, אתה יושב על קורסה. פעם היה בגני התערוכה פה, קיר 180, קולנוע 180 מעלות, חצי ירח כזה, חצי עיגול. בפתח, בגני התערוכה בתל אביב, היה שלט, לא לבעלי לב חלש. כל מי שסובל מבעיות לב, אסור לו להיכנס. מה עושים שם? אנשים נכנסים, עומדים. עומדים על רצפה. ויש מסך כזה קולנוע, שהוא תלת ממד, ואז מראים לך שאתה עכשיו על רכבת הרים. זה גדול, זה מקיף אותך. אז אתה מרגיש שאתה יושב לתוך רכבת הרים. וזה עולה, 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 כבר 100 קומות. פתאום זה מגיע למעלה, ואז זה עומד עכשיו ליפול נפילה אנכית. ואתה פתאום מסתכל, ואתה רואה כאילו אתה עומד עכשיו ליפול מ-100 קומות. אני, איך שראיתי את זה, בכלל לא היה לי אומץ להשאיר את העיניים פתוחות. מיד הורדתי את העיניים, אבל אני מסתכל ככה על האנשים, אני רואה כל האנשים צורחים, עושים ככה, כולם זזים, עושים ככה, הוא מחזיק אותו, הוא מחזיק אותו, ובפועל, תחשבו רגע, בן אדם עכשיו עומד, וכלום לא קורה, עומד על רצפה. זה מעביר לו את המוח בסימולציה שהוא יכול לקבל את כיף לב ולמות עכשיו. הוא עכשיו מרגיש שאני עומד להתרסק. זה הגיהנום. הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה של הבן אדם, מכניס אותו באושוויץ וירטואלי, לא אש אמיתית. כמו בחלום, שאדם מרגיש בחלום שהוא נשרף, צורח, משתולל בחלום, במיטה, הוא מרגיש את הכאבים ואת העינויים בדיוק כמו פה. לא צריך גוף בשביל להישרף. השאלה רק כמה זמן השם יעשה את האושוויץ שלו, שנה, 100, 200, 700, תלוי כמה עבירות הוא עשה. והוא מרגיש שעכשיו הוא במחנה עבודה עם עינויי מוות על כל החילולי שבת שלו, על כל הבעילות אסורות, על הטרף, על הלשון, הכל חד וחלק, כמו שמסכנים אבותינו היו 5 שנים בגטאות ובמשרפות ועברו עינויי מוות ל5, 6, 7 שנים, הוא מרגיש את זה רק למאות שנים. זה הבעיה שאנשים לא מבינים. לא צריך את הגוף בכלל. כל הרגשות זה בנשמה. כאב, שמחה, עושר, הכל בנשמה. גוף זה חתיכת בשר באטליז. לך עכשיו לאטליז, 9.99 לקילו. תיקח את המוח של בן אדם, קח את המוח של פרה, פעם זה היה להיט בארץ, היו אוכלים מוח של פרה פה. זה היה להיט. אנשים היו קונים את זה באטליז, עד שבאה הפרה המשוגעת והרסה את הכל. אבל עד אז, כי הרי החיידק היה בתוך המוח. ואיך הגויים חטפו את המחלה הזאת, פרה משוגעת? כי הם אמרו, היהודים שוחטים את הפרות זה מוות אכזרי. אנחנו נפוצץ לפרות את המוח. שמו לפרה אקדח רקטה, כמו רקטה. בום! מפוצצים לה את המוח בשנייה, אומרים, היא לא מרגישה כאב. כי פוצצנו את המוח, אין מערכת עצבים. רק מה, בתוך המוח היה חיידק. ברגע שפוצצו אותו, הוא התפזר בכל הגוף. ואז כל הבשר שאכלו, אנשים התחילו למות. חתיכת סטייק באיטליה נמכרה ב-$5,000 באותם ימים. היחידים שלא מתו באירופה, יהודים ששמרו כשרות. למה? ליהודים לא אוכלים את המוח, שוחטים. גם אם אוכלים את המוח, תקשיב טוב, אבל המוח לא התפזר בכל הבשר. אז אלה שאוכלים בשר, אין להם שום סכנה. לא, היום למשל, יש הרבה יהודים אומרים לי, כבוד הרב, אתה טעמת פעם סטייק שהוא לא כשר, איזה עסיסי? אתה תלך איפה שאני הייתי בארגנטינה ובצ'ילה, סטייק עם אל גאוצ'ו, ככה, אתה תראה הריר שלך נוזל על הצלחת. אז אחד, איזה ישראלי בניו יורק עם הקוקו והעגיל פה, איך אומרים, בא לעשות עליי דאווינים. אמרתי לו, שמע טוב איציק, שמע טוב בדיוק מה אכלת שם בצ'ילה. אומר מה? אמרתי לו, בוא אני אסביר לך מה זה בשר לא כשר. אומר מה? אמרתי לו, איך הורגים אותם, אתה יודע? או שיורים עליהם, ואז הם מתים, אז הגוף שלם, וכל השתן וכל הדם נשאר בקיבה, או שמחשמלים אותם, מביאים את הפרות לרצפה מברזל, מעלים את זה ל-500 וולט לכמה דקות, הפרות מתחשמלות,
נופלות על הרצפה, ואז מתחילים לפשוט את האור, באים כל הספנישים, חוזה, אנטוניו, אמיגו, ורגס, כולם באים, קומו סטה, סניור, יאללה, אנדלה, מתחילים, פושטים את האור, לאט לאט, ואתה יודע, הם בין בירה לבירה, קצת סרווסה, קצת יושבים, יוצאים, כדורגל קצת בהפסקה, הפרה 6-7 שעות ככה שוכבת, והיא מתבוססת בדמה. עכשיו יש לה דליים של דם, פרה זה לא 5 ליטר כמו בן אדם, זה דליים מלאים של דם ועוד יותר שתן, מלא מלא שתן בקיבה. עכשיו מה קורה כשבשר הוא נוגע, הוא בא במגע עם נוזל, הרבה מים, הוא מתחיל לספוג, הוא סופג את כל הדם ואת כל השתן, זה נקרא מרינדד, כמו ששמים היום בשר כל הלילה בתוך איזה רוטב מיוחד, כדי שישים אותו על המנגל, יש כאלה שמים את הבשר בתוך קוקה קולה, זה מרקח את הבשר, שומעים? בקיצור, או ביין, אז עכשיו הבשר שאתה אכלת שם באלגאוצ'ו, הוא עמד 6-7 שעות בתוך השתן הנוראי המסריח הזה, מלא חיידקים של הפרה, נספג טוב טוב בבשר, ושמו לך את זה על הגריל, ואתה ככה מצצת את כל השתן של הפרה. כמו בעודו, עומדים בתור מי ישתה את השתן של הפרות. שופכים את זה בבית, אתם יודעים. ההודים שהפרה היא צריכה לעשות צרכים, הוא רץ עם דלי, שם את זה ככה, מהרישי. יש לי איזה הודי אחד ששומע הרצאות שלי בהודו, צדיק גמור. הוא כבר מוכן לגיור. הוא מדבר כמו רב ראש ישיבה. הודי, הודי, אומר לי כל מה שאמרת עד היום בדרשות, בדיוק אני רואה את זה יום יום פה עם העובדי עבודה זרה בהודו. אומר לי ההודי, אבא שלי ואח שלי כאלה. מביא לי יום אחד תמונה עם פרה, עם ככה, עם פרחים, ואיזה טומטם אחד ככה מדבר עם הפרה, והם משתחווים, ומכניסים את הפרה לתוך הבית, ומאמינים שזה מביא להם ברכה, כן? שומעים מה הולך שם? בקיצור, אמרתי לו, אתה אוכל בשר ספוג בשתן ודם. אני, שאני אוכל בשר גלת כשר, קודם כל, איך ששוחטים את הפרה, יורד מלא דם מהצוואר. זה דבר ראשון. דבר שני, פותחים אותה, שמים מלא מלח. המלח מפריש את כל הנוזלים. אחר כך שוטפים טוב טוב. ממה לכל השתן, כל הדם, תוך 20 דקות, חצי שעה, הכל יצא. הבשר נקי, הוא לא ספוג בשתן, והוא גם טעים לא פחות. סתם זה הכל שאתה חושב שזה עסיסי כל כך. ההוא שאמר ככה, הוא אומר, בלי נדר, אני בחיים לא אגע יותר בבשר לא כשר. להזכיר לי איזה בדיחה, איזה 3 הלכו לי לשדות בנק. פרסי, מרוקאי וקורדי הלכו לשדות בנק. גויים. אז הם באים לשדות בנק, אז אומרים לקורדי, תעמוד פה בדלת, שהמשטרה תגיע, תצעק. אז איך שהמשטרה מגיעה, הם כבר קודחים בכספות כמה שעות, פתאום סירנות, אז הקורדי צועק, משטרה. אז הם רצים החוצה, מחפשים איפה להתחבא, אז המרוקאי ראה מכונית, קפץ תחת המכונית. הפרסי, אין מכוניות, ראה אופנוע, ככה טוסטוס, קפץ מתחת לווספה. עכשיו הקורדי עומד ככה ברחוב, פתאום ראה חמור. אומר, איפה אני אתחבא? הלך, קפץ מתחת לחמור. אז השוטרים באים למרוקאי, אומר לו, מה אתה עושה מתחת לאוטו בשתיים בלילה? אומר, אני יש כאן נזילה, אני מתקן. אומרים, איפה הכלים? כנס לניידת, באים לפרסי, מה אתה אומר, הווספה הזאת יש כאן בעיה בהצתה, כנס לניידת. באים עכשיו לקורדי, אומרים לו, אדוני, מה אתה עושה בשתיים בלילה מתחת לחמור? אומר, עזוב אותי בשקט, אתה לא רואה שהרגע נולדתי? אז אלה שם בקורדיסטה, אתם יודעים, אתה לפעמים, בעולם שאתה מטייל, אתה רואה לפעמים אנשים, אתה מדבר איתם, אתה רואה, אין להם שכל, כלום. שום דבר, אתה לא יכול להסביר להם שום דבר. לא מתמטיקה, לא חשבון, לא אפילו איך לפנות, ימינה, פנייה שנייה, 10 פעמים הם שואלים את אותה שאלה. לא עובד הראש. למה? בסדר. טוב, בואו נסכם עכשיו את מה שבאנו עבור. כן, כן. יכול להיות שתהיה טיפה חושנית, אתה לא יודע, אני סתם מצליח להגיד. מה הרגע שאתה חושב יותר כזה? עכשיו סיפרתי בנתניה סיפור אישי. תראה, זה עוד יומיים אצלי באתר, תשמע שם הכל. זה קצת עכשיו ייקח זמן. טוב, בואו רק נסכם את העניין הזה של השפת גוף, ואני אתן לכם אחר כך זמן לשאול בנושא הזה. תשמעו טוב. אני אתן לכם כמה דוגמאות. אדם שרומז בתנועות גוף מלמד על מה? אדם שהרבה משתמש בשפת גוף בזמן שהוא מדבר עם הידיים וזה ועם הגוף, הוא רומז מה שהוא מדבר,
זה מראה שאין לו אומץ לומר את כל האמת. קשה לו לומר את כל האמת, לכן הוא נעזר בגוף שיקל עליו את המשימה. קשה לו לומר את כל האמת. וגם הוא לא בטוח שכל מה שהוא אומר זה באמת אמת. לכן הוא לא אומר את הכל על שפתיו, אלא הוא משתמש עד כמה שהוא יכול בשפת הגוף כדי להשלים את התמונה. דבר נוסף, בכל העולם שרוצים להגיד כן, עושים ככה עם הראש. שרוצים לומר לא, עושים ככה עם הראש. חוץ ממדינה אחת, איפה? בולגריה. בולגריה, ככה זה כן. ככה זה לא. גם בנגלדש, אוקיי, לימדת אותנו עוד משהו. שומעים? השאלה, למה בכל העולם עושים ככה לכן? כי זה הולך עם הקו של הגוף, לא יוצאים מהמסלול. ככה זה, עכשיו אני יוצא מהגוף, מהמסלול. תשמעו טוב, עכשיו תראו כמה דברים קטנים שיש להם משמעות עמוקה. ידיים רחבות, רחוקות מהגוף, קדימה ואחורה בזמן שבן אדם הולך. מכירים את אלה פה בחוף בת ים? שלושת רבעי שנה במכון מהבוקר עד הלילה, עד שכבר נהיה לו קצת, לקח קצת אסטרואידים, מתנפח כמו בלון, הוריד קצת את השערות, שם שמן, כן? גידל קצת שערות, גזר את הגופייה טוב טוב טוב, שבע שעות מול המראה, עכשיו ירד לחוף הגולג'ים, אני הייתי רואה אותם יום יום פה. ככה הולך בחוף. ומה הראש שלו עכשיו? סתם הולך שעות בחוף. כולם מסתכלים עליי, איזה מר עולם אני. זה מסכן, ריק, ריק מתוכן. זה מראה על גאווה. כשאדם הולך ככה, גאווה. עכשיו תראו איזה דברים מעניינים. דבר נוסף, אדם נועל את גופו בעמידה ישרה זקופה. הגוף נוטה קצת כלפי מטה, כן? מה זה מראה? זה מראה שהנשמה, תראו, תשמעו טוב, הנשמה שבגוף היא תמיד שואפת כלפי מעלה. לכן האדם הוא היחיד מכל החיות בטבע שעומד זקוף. כל החיות, אפילו הקוף, הן מקופפות. כי אין להם נשמה אלוקית. רק האדם עומד זקוף. כל החיות הן כפופות. האדם עומד זקוף. יכול לעמוד ישר כמו סרגל. למה? כי יש בו נשמה אלוקית. כשהאדם נועל את הגוף, אם אדם עומד ידיים על המותניים ופיסוק, מה זה מראה עליו? אני הבוס. ואני עכשיו בודק פה שהכל בסדר. העמידה הזאת מראה, באתי לבדוק שהכל קשורה. בן אדם שלוחץ יד, איך מלחיצת יד של בן אדם אפשר לדעת עליו אם הוא אדם חם, לבבי, חברמן, או אדם קרקע, קרח, אנוכי, אגואיסט, חסר רגשות? איך את כל זה אפשר ללמוד בלחיצת יד של שנייה וחצי? יש כאלה, הם בכלל לא סוגרים את היד, הם רק עושים ככה, אתה תופס לו את היד והוא סתיו, מניח את היד ככה. בן אדם, הקיר כבר יותר רגשות יש לו ממנו. איך אומרים, הקרח, טמפרטורת הקרח עולה על שלו. אין לו רגשות, אדיש, יבש, חסר תוכן, אף פעם לא תראה אותו מוזיל דימה, וגם מראה לך שהוא מאוד מאוד לא מעוניין ללחוץ לך את היד כרגע, אבל אין ברירה, זה הנימוסים. מאוד מאוד לא אוהב. יש כאלה, הפוך. איך נותנים... תופס לך את היד, שלושת רבעי שנה היד שלך עקומה עכשיו, עד שתחזור למקום. אבל מה זה תקיפה? ואם זה עם הידיים של מכונאי, הוא גם חותך לך את האור. אתה רגיש את הידיים שלו כמו המלצ'י העלומים. לחצת פעם יד לאחד כזה שעובד במכונאות וזה, חתכים בכל היד. זה דבר אחד. דבר שני, יש כאלה לוחצים יד עם שתי ידיים. ככה חזק. מראה שהבן אדם הזה הוא טוב לב, מאוד חם, אוהב, מת לעזור, כל הזמן חי את האנשים, אכפת לו מאנשים. תראו בלחיצת יד, הרי מה זה יד?
יד זה גימטריה 14. ויד השנייה שלוחצים זה גם כן יד, גימטריה 14. יד ותוך יד זה נהיה ידיד. יד, יד, ידיד, ידידות. לחיצת יד מיד עושה בין שני אנשים ידידות. תראה, באת עכשיו לבן אדם, אתה לא יודע עכשיו מי הוא מה הוא. סתם, שלום, לחצת לו את היד לחיצה לבבית, עכשיו עוד כמה דקות אתה מתברר לך שהוא הבוס. הוא צריך עכשיו לבדוק אם תתקבל לעבודה או לא. את מי הוא יעדיף על כולם? את זה שלחץ לו את היד או שאמר לו שלום במעלית. כבר טבעי הוא משוחד אליו. נהיה ביניהם קשר. אם הם אכלו גם ביחד, מיד נהיה ביניהם קשר. לכן באמריקה שרוצים לשכנע קליינט לקנות איזה סחורה מהמפעל, לא מדברים איתו עכשיו סתם במשרד. Let's go to lunch, Mr. Jackson. נותנים לו ארוחה טובה, איזה כוסית יין, מדברים, ואז כבר אנחנו, איך אומרים, אכלנו מאותו מסטינג. קל מאוד עכשיו למכור לו. הבנת? זה מלבד השוחד וכל הדברים שנותנים לו אחר כך. כן? טוב, אז עוד כמה דברים שאפשר ללמוד על זה. גם יד ויד ביחד זה גימטרי הכוח. ששני אנשים מאוחדים, זה יש להם הרבה יותר כוח מאשר זה פלוס זה. גימטריה. כן. גם תגיד, תשמעו טוב, לפעמים בן אדם יש לו קשית, קש, קש ששותים איתו שתייה. בשנייה אתה מקמת אותו, שובר אותו, נכון? אבל אם תשים 100 קשים ביחד, או 200, לא יודע כמה, באופן כללי כל אחד בפני עצמו זה חמאה, אבל עכשיו קשה לקופף אותם, כי הם נהיו יחידה אחת. כשיש אחדות, הגמרא אומרת, אחאב והצבא הרשע שלו היו מנצחים במלחמות, ודוד והצבא הצדיק שלו היו מפסידים. לפעמים, למה? כי הרשעים היה ביניהם אחדות. אני תמיד אומר, אם הערבים יהיה ביניהם יום אחד אחדות, זה הסוף שלנו. אף אחד לא יציל אותנו. הקדוש ברוך הוא יצטרך ממש לסובב פה את כל כדור הארץ כדי להציל אותנו. הוא יצטרך ניסים פי 100 מיציאת מצרים כדי להציל אותנו. למה? כל מה צריך ש-1.8 מיליארד ערבים יצעדו לארץ הקודש. בלי נשק, עם דגלים. בנו, אתה יודע, ככה, שירים, צעדה. ילדים, נשים, מביאים לנו סלסלה, תמרים, בקלאות, דבש, מעזה, קצת חומוס. בנו, איך אומרים? לבקר. מה אתה עושה? תראה עליהם? נגמר הסיפור. ארבע שעות, רק ערב. צו השעה. סונים, שיעים, כולם ביחד, צעדה לארץ. כולם ללכת. נגמר הסיפור, מה יעזור? מה יעשה השין גימל? מה יכול לעשות? מזל שלנו שהם שונאים אחד את השני יותר מה שהם שונאים אותנו. כאשר אנחנו מסכסך ביניהם. זה המזל שלנו, השם מסכסך ביניהם כל הזמן. דבר נוסף, שמעו טוב. בן אדם שעושה שלום ככה, פעם כולם היו עושים ככה שלום. היום זה כבר ככה או ככה. היו עושים פעם שלום ככה, מה זה אומר? למדו מאובמה. אה? למדו מהנשיא. לא, פירושו, אני מנסה לתפוס אותך שלא תלך. הוא לא מרגיש אפילו. עושה ככה. כלומר, אין ברירה, אני אומר לך שלום מצד אחד, אבל הלוואי, בתוך התת מודע שלו, הלוואי שהייתי יכול לשמור אותך פה. בן אדם שמשלב ידיים, יושב ככה עם ידיים שולבות, מה זה אומר? לא. אם זה ילד, זה מראה שהוא סרבן ומורד, רוצה הכל לעצמו. ואם זה מבוגר, זה מראה שהוא מקשיב, אבל אני בשלי. סקפטי. לא, אני שומע מה אתה אומר, אבל עזוב אותי, אני רוצה להישאר איך שאני. זה גם מראה על עצלות הרבה. אדם שמשלב הרבה ידיים. זה מראה גם מה? על התחמקות. זה מראה גם, שומעים? זה מראה גם על מעט שינה, הוא אדם שכביכול, שבמצב הזה הוא מחפש כל הזמן, איך אומרים, לרבוץ, לנוח. זה מראה עליו, על החזות שלו, בעיקר שהוא, איך אומרים, אני בדעה שלי, אני שומע מה אתה אומר, אבל לא מעוניין להשתנות, זה בדרך כלל מה שזה מראה. זה גם מראה שבן אדם קשוב. זאת אומרת, הנה אני מרפא, כי אני רוצה לשמוע מה באמת יש לך להגיד. בוא נשמע, זה לא אומר שאני אשתנה. עכשיו, דבר נוסף,
חזה זקוף בזמן עמידה. מה זה אומר? אדם שהוא ככה מנפח את החזה בזמן שהוא עומד. מה זה מעיד עליו? מעיד עליו ביטחון עצמי, אני כאן, אני חזק, אני תקיף. חזה שהוא ככה בפנים, מושפל כזה, מראה על חולשת הראש, כאילו הראש הוא מרפא. כלומר, מה זה מראה? הכוח הגופני קודם אצל האדם הזה מהכוח הרוחני. שתלטנות, שאפתנות, כיבוש, חוסר התחשבות, התרברבות. שאדם יושב רגל על רגל, רגל על רגל, ככה משולבת, מה זה מראה עליו? רגל על רגל מראה על רגיעה, ביטחון עצמי, שאננות. אין מה ללחץ, שאננות. שקט פנימי, טוב לי במצבי, סוגר את הרגליים. אני במנוחה עכשיו, זה כל הסימנים שזה מראה. כל החיות והבהמות רגליהם כפופות. אין להם רגליים ישרות כמו של האדם. תמיד הן קצת כפופות, שימו לב. כל החיות וכל הבהמות. אפילו הקוף שדומה לאדם 99.7% DNA. יש כאלה יותר, יש כאלה פחות, תלוי. שומעים? אפילו הקוף הזה לא יכול לעמוד זקוף, והרגליים שלו אף פעם לא מתיישרות כמו של בן אדם. למה? אין בהם רוחניות, יש להם רק חומר בהם. דבר נוסף, דבר נוסף, ישיבה בפיסוק רגליים, מה זה אומר? רגליים מפוסקות. א', מוכן לתגובה, ביטחון עצמי מופגן, מפגין כוח, מתלהב, רעננות, תקיף, חושים קיים, חושים חדים. ישיבה של חצי שכיבה על הכיסא, ככה כמוני כרגע. מה זה אומר? א', משועשה. רגע, תנו לי להזדקף לפני שאני אומר את המילה הבאה. ב', משועמם. משועמם. מה ג'? עייף. טוב. דבר נוסף, לא נכנע לתכתיבים. אומרים לו, כבוד הרב, דבר רגוע, פה אנשים עדינים. אני באתי ללוס אנג'לס, אמרו לי, הבאנו את האיש הכי עשיר בקליפורניה לשמוע אותך היום. אמרתי להם, מי זה? אמרו לי, יש לו 3,000 חנויות. רשת של בתי קפה. יהודי שומר שבת. אמרו לי, אבל אתה אסור לך לדבר בסגנון הרגיל שלך. אתה חייב לטפל בו בכפפות של משי, למה הוא דעתן. כל דבר יש לו תלונות. מרגיש שהוא סגן של השם בבית דין של מעלה. אז אמרתי, אז מה אתם מציעים שאני אגיד? אי אפשר לדבר מוסר וזה. אומרים לי, לא, תהיה איתו עדין, תן לו מחמאות, חייך לו. אתה יודע איזה קשה להביא אותו? אמרתי, ריבונו של עולם, הפרנסה באה ממך. הקול שלך, אני הולך להיכנס בו בשיר הזה, לקרוא אותו. קראתי אותו שעתיים, ראיתי איך הוא זז בכיסא, ואני יודע שפת גוף. הוא אומר, אם הוא הייתי יכול, הייתי הורג אותו. אבל לא נעים לו. הוא בא אליי, אומר לי, מה עשית? כל האנשים מבסוטים, היחיד שמקלל אותי זה השיר. אמרתי לו, בטח, השירים לא אוהבים מוסר. רוצים שכולם יגידו, או, צדיק, בוא שב ליד הרב במזרח. כן? כמה עשירים הם מוכנים לתת כסף רק בתנאי שהשם שלהם יהיה על הבניין. תגיד לו, אין מקום לשים את השם שלך, ייתן לך פעמיים חי. ועוד יגיד איזה חצוף מבקש ממני כסף.
תגיד לו נכתוב את השם שלך וגם של סבתא שלך על הבניין עד חצי המלכות. איזה עושר. למה? כבוד. כן, כבוד. הכבוד הזה דרך אגב מוריד הרבה מהשכר של העולם הבא. כי כולם עושים לו כבוד, כי רואים את השם שלו על הפרוכת, כותבים, נדבת זה וזה. מוריד לו מהשכר בעולם הבא, כי כבר הוא קיבל את הכבוד שלו בעולם הזה, והוא רודף כבוד. רודף כבוד, הכבוד בורח ממנו. שמעתם את זה, נכון? כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. יש איזה אחד בא לרב, אומר לו כבוד הרב, זה לא נכון. אני לא יודע מי אמר איזה חזל, לא יודע מה, אני אומר לך שזה לא נכון. אומר לו כבוד הרב, למה לא נכון? אומר, הנה, אני בורח מהכבוד, ואני לא רואה שהכבוד רודף אחריי. אומר לו הרב, בטח, אתה יודע איך אתה רודף מהכבוד? אתה ככה הולך, נו, איפה אתה? נו, איפה אתה? נו, מה, נו, תרוץ כבר. זה נקרא רודף אחרי הכבוד. אתם מכירים את אלה שנכנסים לבית מדרש, מורידים ככה את הראש, ככה מתחבק, כאילו שלא יר... מה אתה עושה לנו הצגות עכשיו? הכל, תהיה אמיתי, מה? מה השטויות? קמים, יושבים, נשקים חטאים, הכל שטויות, אבל אבלים. אתה עושה מזה סיפור? סימן שאתה נהנה מזה עכשיו, שלום עלייך נפשי. יש כאלה כבר הולכים ככה עם היד ברחוב. אלא, מה נעשה? טוב, תראו איזה דבר יפה עכשיו. אומר ככה, ישיבה מזרחית על הקרקע, מה זה מעיד? אנשים רוחניים חפשים רוחניות, לפעמים מוצאים שטויות, בודה, שמודה, כל אלה, אבל עדיין חפשים רוחניות. מה עוד? אנשים שמסתפקים במועט, אנשים שעושים חשבון נפש, אנשים לבביים, יש להם הכרת הטוב, שלמים עם עצמם ומנותקים מן הקרקע. איך אומרים? חיים בעולם של... איך קוראים לאלה בהודו? אשרם, אשרם? איך קוראים? יש להם איזה שם. איך? אשרם. שנתי, אשרם, טוב. דבר נוסף, אחד שנוחת על הכיסא, שהוא בא לשבת, הוא לא מתיישב לאט. ישר זורק את כל הגוף, בום, על הספה או על הקורסה. מה זה מעיד עליו? א', עייפות. יכול להיות שזה מעייפות, אין לו כוח להפעיל את השרירים, נזרק. טוב, אבל מה עוד? זה מראה עליו שיש לו יכולת הסתגלות מהירה לסביבה. הייתם מקשרים בין זה לזה? דבר נוסף, עדנות. דבר נוסף, עצלות, עצלן. דבר נוסף, חסר סבלנות. קוצר רוח. אדם שיושב זקוף, נהנה ושמח ביצירתו, מחשיב את מעשה ידיו, מלא סיפוק. אדם שמתיישב לאט לאט על הכיסא, מה זה מעיד עליו? העדינות. הוא התחיל לשבת היום, התיישב עד הבוקר, יום רביעי כבר. כבד. פעם יצחק רבין... עליו השלום, הלך לחנות לקנות נעליים. אמרו לו, כבוד הרב, פה יש נעליים מאוד טובות, איטלקיות, וזה חצי מחיר מארץ. אמר, טוב, זה רעיון טוב. הכניסו אותו לחנות, אומר לו המוכר, שלום, כבוד ראש הממשלה, מה מידת נעליך? אומר לו, 40. אז המוכר רץ, עד שהביא את הנעליים, אומר לו, ו4. אז המוכר אמר, טוב, תן, אני אביא. אחר כך הביא אותו החלב עם הסורים. יש אומרים, הסיפור עם הנעליים זה סתם בדיחה, אבל יש אומרים שהסיפור הזה באמת קרה. הביאו אותו לבית הכנסת של הסורים העשירים שם בברוקלין, חיבדו אותו בעלייה לתורה. אז אמרו לו, יעמוד יצחק בן, בן 70. אמרו לו, לא, האבא, האבא נפטר מזמן. שומעים? חזק אתה. טוב, אז אדם שמתיישב לאט, מה זה מעיד עליו? אדם מחושב
בעל חוש ביקורת, בעל חשיבות עצמית מופרזת, וכל הזמן במחשבות, מעורר. הראש שלו עובד על טורים גבוהים. האדם שיושב כפוף, ככה, כפוף, מה זה מעיד עליו? חוסר ביטחון, מודאג, כל עוד שהוא כותב, שם אליה דגש טוב טוב. האדם שבזמן שהוא הולך הוא גורר את רגליו על הרצפה, מה זה מעיד עליו? א', זקן, או זקנה, או עייף מאוד, אבל יש עוד דברים רוחניים שזה מראה עליו, מה? הוא לא מעוניין להגיע למקום שאליו הוא צועד, ואחד הוא בדרך לעבודה, עוד פעם לראות את הפרצוף תשעה באב של הבוס שלו, אין לו חשק לבוא, אבל אין ברירה, צריכים להכיל את הילדים, מה יעשה? אז הוא גורר את הצעדים, הוא לא יודע למה, בגלל שהוא מאוד מאוד לא מעוניין להיכנס לשם. מה עוד זה מעיד עליו? שהוא נכנע לכובד החיים. איך אומרים? מיואש כבר מהחיים. עצלן. אדם שבזמן שהוא הולך, הולך ימינה ושמאלה בצעדים שלו. קופץ צעד, חצי צעד, לפה צעד, לא הולך ישר. מה זה מעיד עליו? שהוא לקח איזה משהו. מה זה מעיד עליו? חוץ מחוסר יציבות, מה עוד? לא התבגר עדיין. בן 70 ועוד לא התבגר. חי בשני עולמות. חי בשני עולמות. אדם שרץ, רץ, כל הזמן בריצה, הולך מהר. מה זה מעיד עליו? מעיד עליו שאמונתו בקדוש ברוך הוא גבוהה. שמעו טוב. מעיד עליו, לפעמים צורת הריצה מעידה שהאדם הזה משוגע. מחר שאתם רוצים לרוץ לאוטובוס, דיר בלק, תזהרו, שלא יהיה פה יבנות. לפעמים זה מעיד עליו שהוא יוצא מגדרו. עמידה ברגליים צמודות. לא, זה לא מדע מדויק. זה דברים שהנפש מקרינה. מה אתה חושב עכשיו? זה מתמטיקה? 2+2? אני אתן לך דוגמה. אדם שמדבר וכל הזמן שם את הפה ככה על, על הפה. זה מאוד נפוץ. אני שם לב שהרבה אנשים שמדברים איתי, הם עושים ככה. אני בא לי כבר להזיז לו את היד, להזיז כבר את היד הזאת. מה זה? זאת אומרת, הלוואי שלא הייתי צריך להגיד לך עכשיו את מה שאני אומר. אין לו ביטחון לדבר. אין לו ביטחון. אדם שמדבר ונוגע באף כל הזמן, מה זה מעיד? שהוא משקר, אבל לא תמיד. אולי יש לו נזלת היום. אז מה? זה לא מדע מדויק. עמידה ברגליים צמודות, מעיד על כובד ראש, רצינות, משמעת, מקשיב לדובר בקפידה, אבל זה גם יכול להעיד על קרירות וחוסר חמימות. אדם שמפסק את הרגליים רחב בזמן שהוא עומד, מה זה מעיד עליו? מעיד שהוא פוחד מאוד ליפול, פוחד ליפול, מנסה להתייצב נגד החשש הזה, מעיד על הפגנת כוח, ואדם שחושש שמעמדו בחברה או במקום שהוא עובד יתערער. לכן הוא עומד ברגליים מפוסקות. כפות רגליים ישרות. כפות רגליים ישרות. מה מעיד על האדם? שהוא אדם עקבי, מתמיד, מעדיף שלא להתפשר, הולך על בטוח, נמשך לרוחניות, מעריך דברים מתוכננים ומסודרים, לא אוהב מקריות, דברים ככה לא צפויים. כפות רגליים נוטעות כלפי פנים, כפות הרגליים שלו פונות זה אל זה. מופנם, ביישן, נבוך, אדם סגור, מאופק ובלום.
כפות רגליים פתוחות לצדדים, מראה על פתיחות יתר, מאוד חביב, איש חביב, ידידותי, מאוד רגשן, פגיע. אם הן מאוד מאוד פתוחות, זה מראה שהוא אהבל. מראה שהוא ילדותי. מתפעל מכל שטות. מכירים את אלה שהולכים ככה? אני הייתי פעם בישיבת אור החיים, הבן דודה שלי היה מלמד שם אז, לפני הרבה שנים. הלכתי עם חבר לדבר איתו, אנחנו יושבים בישיבה, יש איזה, אני יודע, 20 איש שעומדים בתור, כל אחד בא עם הגמרא, כבוד הרב, מה התוספות אומר? מסתכל, או עיין מרשה, מה זה? או מסתכל פה, תקרא פה, כמו מחשב. אחר, כל היום בישיבה שואלים כל סוגיה, הוא משיב, הנה הוא ראה אותו, זכה להכיר אותו. פתאום בא איזה אחד, במו עיניי ראיתי, אם לא הייתי רואה לא הייתי מאמין. בא איזה בחור אחד, אומר לו, כבוד הרב, יש איזה אחד רוצה להתקבל פה לישיבה. חיים? מה? לא, זה אצל הרב אלבז, אבל הוא אחד המלמדים שם היה. אומר לו, יש איזה אחד, עכשיו הוא בא, הוא רוצה להתקבל לישיבה. בעל תשובה. אז עכשיו, שבא מישהו להתקבל לישיבה, מה עושים? עושים לו רעיון. מכניסים אותו לחדר, מי אתה, מה אתה, פשע, סמים, איפה למדת, משפחה, כמה זמן אתה בעל תשובה, שומר שבת. יש איזה 50 שאלות מינימום לשאול, לא? אתה לא רוצה עכשיו איזה אחד עם ורידים, עם מחתים בוורידים עכשיו. כבוד הרב, אני רוצה עכשיו ללמוד גמרא. להגיד לו, שמה תלמד גמרא, בגמילה. הוא בא עכשיו, רוצה לכעס את החבר'ה, הוא צריך את המנה עוד שעתיים. כבר היו דברים מעולם, מה? מה, אתה מקבל כל אחד מהרחוב? אבל אני במו עיניי ראיתי שהוא אדם מחושב במדרגות גבוהות מאוד. אומר לו, תגיד לו שילך. ואנחנו יושבים, זה בית כנסת גדול, נכון? זה היה עוד יותר רחוק מהדלת הראשית שם. אולי 40-50 מטר. אומר, תגיד לו שילך כמה צעדים לתוך הישיבה, אני רוצה לראות אותו. אז הוא הלך איתו, הוא אומר לו, תגיד לו שזה בסדר, הוא יתקבל, שיבוא מחר ב9. אז אני אומר לו, מה זה, ככה אתה מקבל אנשים לישיבה? אולי זה נרקומן, אולי זה פושטק, אולי זה גנב, אולי זה פושע, מה? הוא אומר לי, מה זה? זה חז"לים מפורשים. בן אדם הולך כמה צעדים, אתה יודע עליו הכל. בדוק. קיבל אותו לישיבה. אחר כך שאלתי אותו אחרי איזה זמן, מה עם ההוא שבא ותקבל לישיבה? הוא אומר, ברוך השם, 100%. רואים על הבן אדם הרבה. על ההמון רואים עליו, בצורת הליכה, בצורת דיבור, בצורת תנועה שלו. לפני שמסיימים, לא נשאר לנו עוד זמן, נגיד לכם עוד איזה דבר, שניים, ונסיים. אומר ככה, דבר נוסף, אדם שיש לו גבות מקובצות כלפי מטה, ככה, סימן שהוא מודאג, רציני, מתייחס בכובד ראש לסוגיה. דבר נוסף, גבות, אחד שמרים את גבותיו ככה למעלה. מה זה אומר? מתרכז, מופתע, מגלה עניין, רוצה ללמוד, מעיין במה ששומע, אופטימי, חם, מגלה התפעלות יתר. מעכשיו כולכם תלכו עם העיניים ככה למעלה. טוב, דבר נוסף, עיניים זה מלשון מעיין וגם מעיין על החיים. העיניים הם הכלי הכי חשוב, כן? זה משקף את הפנימיות. לפעמים, אם תשימו לב, כל הערבים הרוצחים, תסתכלו בעיניים שלהם, אפשר היה לראות את זה קודם. רואים בעיניים של בן אדם אם הוא רוצח או לא. אפשר לראות את זה, זה מדהים. רואים משהו בתוך העיניים של הבן אדם. אז העיניים מעידות הרבה על השתקפות הנפש של האדם מבפנים. עיניים מביעות רגשות שמחה או עצב, התלהבות, פחד, כמיהה, אהבה, כעס. כל זה אפשר לראות בעיניים. כמעט הכל, בעיניים של האדם. עיניים משקפות את מצב הנפש. חולי נפש, תשימו לב, העיניים שלהם כבויות.
מדוכאים, מניק דיפרשן, מניה דיפרסיה, סקיזופרניה, דיכאון עמוק, העיניים כבויות, רואים את זה ישר. העיניים זה הפה של הנשמה. כמו שהפה מוציא קולות מהגוף, העיניים בעצם מוציאות מה שהנשמה משקפת. ולכן אסור להביט בפני אדם רשע. אדם רשע לא טוב להסתכל לו בעיניים. אלא זה טוב מאוד להביט בפנים ובעיניים של הצדיקים, לברות להם בתוך העיניים. או אסור להסתכל על גופות של מת, על הצלובים שהיו צולבים בזמנם, אסור להסתכל עליהם. או בפנים של מת, או בדברי ערווה. כל הדברים האלה פוגעים לך ברוחניות. אתה צריך להיזהר מה נכנס לך לתוך הנפש. הכל מוקלט בנשמה. לא סתם כתוב לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אסור להסתכל בעבודה זרה. אדם שקורץ הרבה בעיניים, מה זה מעיד עליו? כל הזמן ככה. תחמן, חוסר יושר, איך אומרים בארץ? סטלבטן, לגלגן, זה המילה הנכונה. מתבדח על אחרים, אוהב לדבר לשון הרע. כל זה לומדים מקריצות. מה זה נשיקה? מה זה ההמצאה הזאת שנקרא נשיקה? זה בא מלשון נושק, מגע, כן? מה זה מראה? זה השקה, חיבור, שאנשים מתנשקים, נהיה ביניהם חיבור נפשי. הבעת קרבה ואהבה, השתוקקות. עכשיו תשמעו דבר מעניין מאוד. דיבור מהיר. מכירים את אלה שמדברים בהילוך מהיר? אתה לא מבין מילה מה אומרים. תגיד, בולים מילים. ראיתם פעם סינים איזה מהר הם מדברים? אפילו בהילוך איתי לא מבינים מה הם אומרים. מה? מנסה לא לאפשר לאף אחד להשחיל מילה. אל תפריע לי. מגלה חוסר אמונה, אין לו נחת רוח ואין לו יישוב הדעת. דיבור מתון מעיד על ריסון, מחשבה, מייחס חשיבות לחיים וכולי. ודבר אחרון להיום, השפתיים. מה הם השפתיים? הם המשך של האור הפנימי. מהקיבה, אתם יודעים, יש שני סוגי אור. יש את האור החיצוני שעמיד לחום, קור, דברים כאלה. ויש אור הפנימי שבתוך הפה שהוא מאוד רגיש. למשל, אם תיקח קרח, תשים אותו פה, אתה לא סובל. אבל כשאתה שם אותו בפנים, אתה מרגיש הרבה יותר רגישות. אותו דבר חום, חריף. אם תשים חריף פה על הלחיים, קצת צורב. תכניס את זה בתוך הלחיים, צעקות עד מחר. מה זה? כי האור הפנימי הוא מאוד עדין. עכשיו, מה זה שפתיים? זה האור הפנימי מתהפך ויוצא כלפי חוץ. למה השם עשה את זה? תשמעו טוב, טוב, טוב. אדם שיש לו שפתיים עבות, מה זה מעיד עליו? מה זה מעיד עליו? שהוא נמשך אחרי תאוות חומריות גדולות. למה? כל התאוות הפנימיות יוצאות החוצה עם האור. לחוץ. יש לו חוש לטעום מכל דבר, חוש ליחסי מין גבוה מאוד, זה מאוד מדהים. אנשים עם השפתיים האלה הגדולות, כמו באמריקה, יש להם כאלה שאתה עושה להם חור בשפתיים, הם מיד טובים, בים. למה? זה גלגל הצלה, כן? אי אפשר עם כאלה. כן? אלה, זה מראה שיש להם תאוות חומר חזקות יותר מהממוצע. גודל השפתיים, תראו, מדהים זה. כל כך הרבה דברים אפשר ללמוד מתנועות, מצורה. יש לי עוד הרבה דברים, אבל אתם יודעים איך אומרים, אחרי כמה זמן זה מאבד כבר את האפקט. בואו ניתן קצת זמן לשאלות בכל הנושאים, בכל התחומים, כן. זה גמגום. גמגום?
גמגום זה אדם שעבר טראומה מסוימת, יש לו צלקת נפשית. אם ימצאו את אותו יום בהיפנוזה שגרם לו לדבר הזה, אפשר לסדר את זה. למשל, אני מכיר אחד שעוד קיבל טיפול בהיפנוזה, והגיעו ליום שהוא פחד מאוד, קרה איזה משהו, הוא בתור ילד קיבל פחד נפשי. והאדם הזה אמרו לו, עכשיו הכניסו אותו לאותו יום, ואמרו לו, אתה יודע, מה שעכשיו פחדת זה כלום. אל תשכח, מדברים איתו עכשיו לפני 20 שנה. מתקנים את הנזק, בתת מודע שלו. מתקנים את הבעיה, את שורש הבעיה. אומרים לו, זה כלום, לא קרה כלום, זה סתם היה רעש. לא באמת ירו, אף אחד לא מת. עכשיו שמהירים אותו, אין לו יותר בעיה. יש איזו אישה אחת שוקלת 400 קילו. אז מביאים בולדוזר להרים אותה מהמיטה שתתייצב על הרגליים, ארבע אנשים תומכים בה, ואומרים, היא עוד רעבה כל רגע. עכשיו היא גמרה 17 קילו בשר, היא עוד רעבה. אומרים, מה נעשה איתה? היא עוד שנה, שנתיים תמות. עשו לה טיפול בהיפנוזה, לקח כמה חודשים. עוברים איתה יום, יום, שעה, שעה אחורה. אתה יודע איזה עבודת נמלים זאת? אתמול, 9, 8, 7, 6, רוצים לראות איפה, מה קרה לה בנפש שיש לה בולימיה. היא חייבת כל הזמן לבלוס. פתאום הגיעו לחיים הקודמים שלה, והיא מתארת שהיא עכשיו בלב ים, ונגמר האוכל באונייה, האונייה איבדה את הכיוון, והיא גובעת, והיא מתה ברעב. עכשיו בחיים החדשים שלה יש לה עוד צלקת בנפש. היא מרגישה כל הזמן בתת מודע, היא חייבת לאכול, היא נתקעה. זה כמו שהמכשיר נתקע עכשיו. מכירים את זה? לפעמים הטלפון עושה דו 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 דו, הארד דרייב נתקע, אין מה לעשות, אתה צריך להוציא את הבטריה, אפילו לחבות אי אפשר. נתקע עכשיו, מה אתה עושה? מה אמרו לה? לא נכון, האונייה לא טבעה, זה לא נכון, זה היה לך רק חלום, זה לא קרה באמת, את אוכלת, את רגועה, הנה עכשיו מגיע לך סטייק, מתקנים מה שהיה לפני 50 שנה, בנפש שלה. עכשיו שמהירים אותה לחיים, לא רעבה יותר. שרה, בואי, יש פה סטייק. אני מפוצצת. מה? לא, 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 מה זה? מה זה? איך נהייתי ככה? היא לא רעבה יותר. היא לא צריכה ניתוח לקיצור קיבה. הכל יורד תוך כמה חודשים. למה? הבעיה הנפשית שגרמה לה כל הזמן לאכול לא קיימת יותר. יש אנשים, יש להם אובססיה. הם חייבים לחזור על אותה פעולה 100 פעמים. היה לי אחד כזה פעם בבית, בראש השנה. אחותו אומרת, אל תשאל איזה מסכנו. מה? הוא נכנס למקווה, יוצא, מתנגב, בא להתלבש, אני חייב לחזור למקווה. עוד פעם נכנס, יוצא, מתנגב, עוד פעם נכנס למקווה, כל היום. אם לא יבוא מישהו ויוציא אותו בכוח, כל היום הוא נכנס ויוצא. הביאו איזה נער אחד כזה לרב עובדיה. שהוא כל רגע עושה נטילת ידיים. עכשיו הוא עשה נטילת ידיים, בא לברך, אני צריך עוד פעם נטילה. הולך לכיור, עוד פעם נטילה, עוד פעם נטילה. כל הידיים שלו מפוצצות כבר מיובש. אומרים לו, כבוד הרב, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, לא יודעים מה לעשות איתו. אמר לו, הרב עובדיה, אתה שומע אותי, אני גוזר עליך לעשות כל פעולה רק פעם אחת. שומע אותי? נער. אני גוזר עליך ליטול ידיים רק פעם אחת. גם אם אתה רוצה לעשות עוד פעם נטילה, אני גוזר עליך לא לעשות. וככה הילד הזה ניצל. שום דבר לא עזר לו, לא פסיכולוגים, לא שום דבר, תרופות. זה משהו בתוך הנפש. איך הגזרה של הרב עבדה, לא יודע. או שהיא הכניסה לו פחד בנפש לעבור על דברי הצדיק, או שבאמת בשמיים התחשבו בגזרה של הצדיק וריחמו על המסכן הזה. אחד מהשתיים, אני לא יודע מה בדיוק זה עשה, אבל זה מציאות. המעשה הזה סופר שהביאו אליו, לא פעם, זה לא פעם אחת, זה כמה אנשים אובססים, הוא אמר להם, אני גוזר עליך להפסיק, והם הפסיקו. זה דבר מבין. עוד שאלות, כן? מה הגבול בין לימוד תורה לבין פרנסה? כאילו, אני מבין שאתה אומר שהוא עצמאי. איך הוא יודע כמה להשקיע בעבודה, כמה בלימודים, כמה השתדלות וכו', נכון? זו השאלה? יש כלל בעולם שהרבה לא יודעים אותו. גם אלה שיש להם כבר כיפה וזקן שמטטה את הרצפה בזמן שהם הולכים ברחוב. מה הבעיה?
הם לא מבינים את המשוואה בין השתדלות לבין ביטחון בהשם. הם יודעים שצריך קצת השתדלות לעשות, זה הם מבינים. הם לא יודעים כמה קצת, והם גם לא מבינים מה זה ביטחון בקדוש ברוך הוא. בוא פעם אחת נסביר לכם איך זה עובד. הקדוש ברוך הוא, יש אצלו תכונה מאוד מעניינת. הוא עשה חוק בבריאה. כמה שאתה בוטח ביותר, אני עוזר לך יותר. היא חסדך השם עלינו, כאשר איחלנו לך. לפי גודל האיחול, כמה שאנחנו סומכים עליך יותר, החסדים שלך עלינו יותר גדולים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כמו אבא ובן קטן, תינוק. שהאבא רואה שהילד המסכן הזה לא יוצלח, אין לו הרבה חברים, לא כל כך פופולרי. כל דבר, אבא תעזור לי, אבא, אבא, בוא איתי, אבא, אבא, אבא. אז הבן ממילא נותן לילד הזה פי שלוש תשומת לב יותר מלילדים האחרים. למה? הם עצמאים, הם לא צריכים אותי. אבא, אני בסדר, עזוב אותי. עזוב, עזוב, אל תבוא ליד החבר'ה, אני פה לבד, לך, לך. אבל רואה הילד הזה, הוא נכשל. הוא צריך עזרה כל הזמן. ממילא, אבא הזה בעל כורחו, הוא כל הזמן עוזר לו. אז הוא עושה בשבילו את הכל. עושה לו קניות, מטפל, לוקח, מסיע אותו, דואג לו, הולך לאסוף אותו אחרי החוג. ככה בדיוק הקדוש ברוך הוא עם בני האדם. כמה שאתה מראה לו שאתה סומך עליו יותר, הוא עושה בשבילך את המלאכה. כמה שאתה אומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, השם אומר אין בעיה. אתה חושב שאתה כישרוני ובעל יכולת? תעבוד, תהרוג את עצמך, תעשה הכל לבד. יוצא שמי שהורג את עצמו ועובד, אין טיפש יותר גדול ממנו. אם הוא רק היה עושה את הסוויץ' בראש ואומר ריבונו של עולם, החיים שלי בידך, אתה זן ופרנס לכל, אני לא דואג מכלום, אני מה עושה? הולך עושה קצת השתדלות, כי כתוב יברכך השם בכל משלח ידיך. אתה צריך לעשות איזה פעולה, משהו אתה צריך לעשות, אתה לא רבי עקיבא, רבי שמעון. הם היו בוטחים מיליון אחוז בהשם, אין להם שום השתדלות, שום כלום. אבל אתה לא במדרגה הזאת. לכן אתה צריך קצת השתדלות כן לעשות. וממילא, שמעו טוב איך זה עובד. כמה שאתה עובד יותר על ללמוד אמונה וביטחון והרצאות, וקורא ספרים של אמונה וכולי, אז ממילא אין לך פחד. איך יודעים אם אתה בעל ביטחון או לא? אולי אתה סתם עצלן? משה, למה אתה במיטה עד 12? מה יש לעבוד? השם דואג לכולם, אני בוטח בהשם, זה סתם עצלנות. מה הראיה שהוא לא בוטח בהשם? אם יש לו חשבון לשלם עוד יומיים והוא רועד, אין לו את הכסף. וואו, נתקו לי את החשמל, מה אני אעשה? אני כפה פה, מה אני אעשה? הוא דואג. זה מראה שאין לו אמונה בהשם. הוא לא בוטח בהשם. ביטחון בהשם פירושו... אני לא מפחד משום דבר שעתיד לבוא או לא לבוא. אין לי פחד מן העתיד. צריך לתן את הילדים? מה הבעיה בכלל? יושן טוב טוב בלילה, אבל אין לך, אתה צריך מיליון דולר, 10 ילדים, כל אחד לחתן אותו, להכניס אותו לדירה, איפה תביא? מה זה בעיה שלי בכלל? יש לעולם הזה בורא, מה, אני מאכיל אותם? אני מפרנס אותם? כמו שהוא מאכיל אותי, יאכיל את הילדים. לא דואג על כלום. השם רואה שהוא יושן טוב טוב בלילה, רגוע, שמח וטוב לב. ניסי ניסים קורה. תוך כמה חודשים כולם מסודרים. יש אחד בשוויץ, יש לו 14 ילדים. מעשה שהיה, 14 ילדים יש לו. אשתו אומרת לו, תשמע, אתה לומד בכולל כבר קרוב ל-20 שנה. נהיית תלמיד חכם. עכשיו הילד הבכור צריך להתחתן עוד כמה חודשים. מאיפה נביא כסף? כל שנה צריך לממן חתונה אחת. כל שנה יש לנו 14 ילדים, צריך זה מיליון דולר. איך נחתן 14 ילדים? אמר לה, הקדוש ברוך הוא עד היום הכיל את הילדים, נתן לנו כסף לישיבות, נתן לנו אוכל לשבת, בגדים ללבוש. מה מונע ממנו להמשיך לתת לנו? בגלל שההוצאות יהיו פי שלוש עכשיו? כאילו שלהשם יש איזה קושי אם לתת לי $1,000 או $20,000 בחודש. מה באמת גורם שהשם ייתן פעם ככה ופעם ככה, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו? אלא מתי הזמן, מתי שיבוא הזמן, השם ייתן, אני סומך עליו. לא, אני לא סומך עליו, אני אעבוד 7 עבודות. הולך מעבודה, שוטף מדרגות, 4 בבוקר, עבודה ראשונה. הוא לא בוטח בהשם, השם אומר, תעבוד, אתה עבד.
בזעת הפך תאכל לחם, זה כללה. אתה לא רוצה לברוח מהכללה, אתה רץ אל הכללה, רוץ אל הכללה, תסתדר לבד. אז תשמעו דבר מדהים שקרה לבן אדם הזה. אשתו אמרה לו, אולי תמצא עבודה לפחות חצי יום. אמר לה, מה? השם צריך שאני אעזוב את התורה כדי שיהיה לי מה לאכול? מאכיל כלבים וחתולים, אז אני אצטרך עכשיו לעשות עבירה, לסגור את הספרים וללכת לעבוד בגלל זה שאני פוחד שלא יהיה לי מה לאכול? אני לא יכול לעשות כזה דבר, זה נגד כל מה שלמדנו. אנחנו נמשיך בדרך שהיינו עד היום והשם יעזור. עובר חודש, תראו מה זה נס. הוא מקבל מכתב מבית המשפט בשוויץ. אתה מוזמן בתאריך כך וכך, 9:30 בבוקר, להיכנס לחדר כך וכך, מול שופט כך וכך. ירד לו הלב. אמר, אולי מס הכנסה, אולי איזה הלשנה, מי יודע מה עכשיו, איזה אנטישמי פה הדביק לי עכשיו. הוא מגיע לבית המשפט רועד. השוויצרים, זה דומה מאוד לגרמנים, כן? הוא נכנס לשם, פתאום השופט אומר, אברהם, כך וכך, כן? אומר לו, כן? מסתכל עליו השופט ככה, אומר לו, היום זה היום השמח ביותר בחייך. אז היהודי קצת נרגע. אומר לו, למה כבוד השופט? אומר לו, שמעת על מיסטר ג'והנס, ג'והנסקון, איזה שם שוודי, שם שוויצרי. אומר לו, לא. אומר לו, לא שמעת עליו? אומר לו, זה האיש הכי עשיר בשוויץ. אומר, יפה מאוד. אומר, האיש הכי עשיר בשוויץ השאיר צוואה. כיוון שאין לו ילדים וקרובי משפחה, ויש לו מאות בניינים ובתי מלון ומיליארדים של דולרים, הוא השאיר צוואה שאת כל העיזבון שלו יחלקו למשפחה עם הכי הרבה ילדים בשוויץ. בדקנו בכל שוויץ, ואתה עלית עם 14 ילדים וכל הכסף שלך. מעשה שהיה לפני כמה שנים. עכשיו תחשבו רגע. אם הוא היה נכנע לאשתו, או, כבוד הרב, אני עכשיו יבוא לכולל עד 12 ואני הולך לעבוד אחרי זה. הוא היה מקבל את הכינים של המיסטר ג'ונסון הזה. נכון. הכינים שהיה לו בבגדים. הוא לא היה מקבל את כל המיליארדים. השם כבר היה מגלגל, הלכת לעבוד, פתאום איזה מוסלמי אחד היה מביא עוד איזה מוסטפה לעולם ולוקח את כל הכסף. למה? אתה לא בוטח בי, תעבוד. זה גמרא מפורשת, הגמרא אומרת, מה צריך לעשות, לעבוד כל היום או חצי יום לעבוד, חצי יום ללמוד? בזמן הגמרא, בזמן הרמב״ם, כל בעל הבית למד מינימום 9 שעות ביום. כמו בחור ישיבה היום. היום אנשים לא לומדים 9 שעות בחודש, אלה שעובדים. אבל הרמח"ל היה יהלומן. נו, אז מה? כל החיים שלו הוא למד, עשה איזה אבן בחודש והתפרנס, מה? נכון מאוד. ליטש יהלום. כן, הוא עשה קצת השתדלות, עוד פעם, מותר לעשות השתדלות, אחד כותב מזוזות, אחד עושה ציציות, אחד מלמד ילדים, כל אחד מוצא לו איזה דרך. עכשיו תשאלו אותי, רגע, עכשיו אני אלך להיות רבי בתלמוד תורה, מלמד ילדים, איזה מזכורת ייתנו לי מהישיבה? יש לי 10 ילדים, אני צריך איזה 20,000 שקל בחודש רק לשרוד כדי לא לגבוע. איזה מזכורת ייתנו לי בתלמוד תורה? 5,000 שקל בחודש? 7,000 שקל, אם יש לי ותק. איך אני אשלם בתלמוד תורה 20,000 שקל ל10 ילדים? מי שחושב שהכסף בא מהתלמוד תורה, מתחילים להיות לו קושיות, אין לו ביטחון, אין לו אמונה, הוא חי בפחדים, בלחצים. אבל מי שמבין שהקדוש ברוך הוא נותן לך את הכסף בלי שום קשר לעבודה שלך, תעבוד, לא תעבוד, תהיה בריא, תהיה חולה, בראש השנה גזר כמה תקבל. ברגע שתבין את זה 100%, החיים שלך נהפכו לגן עדן עלי אדמות. גן עדן עלי אדמות. יש אחד, אני אספר לכם סיפור שרק בשבילו היה שווה לכם לבוא. יש אחד פה רב גדול בארץ, קוראים לו הרב בניהו שמואלי. שמעתי שיש לו ישיבה בבת ים גם. מיישר. איך? בבת ים, נכון? גם בהר שלו, כן, יפה, משוות המקובלים. טוב, הוא סיפר את המעשה הזה, ומישהו ששמע את זה מפיו סיפר לי, שהוא היה בן 20 בערך,
היה איזה צדיק גדול בירושלים, רבי חיים טורדרוס, או טורדוס, זה היה השם שלו. והוא היה ידוע שהוא היה בעל האמונה הגדול שחי אז בירושלים. יום אחד הוא בא לרב בניהו, בזמן שעוד הוא היה בניהו רק, לפני שנהיה רב ותלמיד חכם וכו'. אז הוא אמר לו, אתה יכול לארגן לי עכשיו $1,000? לפני הרבה שנים מדובר. אומר לו, למה אתה צריך $1,000? אומר, יש כאן כמה חרדים הפגינו עכשיו, לסגור את הכביש בשבת, באו משטרה, עצרו את כולם, ערב שבת, צריך לשחרר אותם, $1,000 לשחרר אותם בערבות. אז $1,000 היה הרבה כסף. אז הוא אומר לו, מאיפה אני אביא לך $1,000? אני תלמיד ישיבה. אומר לו, תאסוף מכולם, תעשה רשימה, אני ערב, אני אשלם לכם הכל חזרה. רק תלוו לי, הלוואה. באמת אמר לו, טוב, תבוא עוד שעה, שעתיים, אספו את הכסף, חזר הטודרוס הזה, לקח את הכסף, רץ לשחרר אותם. שחרר אותם לכבוד שבת. אנשים זרים, הוא לא מכיר אותם. אמר, יהודים שמפגינים בעד השבת, יישבו בבית סוהר בשבת, אני לא יכול לעשות שבת, לא תעמוד על דם רעך, מה איך אפשר? חייב לשחרר אותם. זה מלחמה של כולנו. הלך, שחרר אותם. טוב. יום ראשון בבוקר, אחרי שבת, הוא בא לרב בניהו, אומר לו, אני רוצה לנסוע למירון, לעשות סעודת הודיה לקדוש ברוך הוא, שזיקה אותי לעשות מצוות פדיון שבויים. הוא אומר לו, איך ניסע עכשיו למירון? אומר לו, במונית. הוא אומר לו, מאיפה יש לך כסף למונית? זה יעלה לנו $100 מפה עד למירון. מירושלים למירון, מונית? אומר לו, איך ניסע אז? חייבים מונית. אומר לו, אבל אין לנו כסף. אומר לו, למה אתה תמיד דואג על כסף? אנחנו עכשיו יש לנו מצווה לעשות. תשאיר לקדוש ברוך הוא את החלק שלו. אומר לו, טוב, אין להם עכשיו כסף, תבינו. זה בן אדם שהוא חי בניסים כל דקה. הוא גם אני גם. לא עובד, לא כלום, צדיק, לא מת, זה החיים שלו. הוא עכשיו מחליט לעשות סעודה במירון. עולה על המכונית, נוסעים בדרך למירון, הוא שואל אותו, אבל איפה האוכל? מאיפה נביא אוכל? הוא אומר, יש איזה פונדק כשר בדרך, על הדרך ניקח כמה מגשים ונביא לעניים במירון. הוא אומר לו, ומאיפה נביא כסף? תראו בן אדם שחי בביטחון מלא בקדוש ברוך הוא, תראו איזה מדרגות, בדור שלנו, בדור שעבר, לא בזמן משה רבנו. בזמן משה רבנו אנשים פחדו, השאירו מן למחר, נהיה תולעים. השם אמר, תפתחו בי, מה אתם חוסכים? אני אכיל אותך גם מחר, אין לי מגבלות. ולא כולם בטחו. שמו מן בצנצנות, וירום תולעים ויבאש, כתוב. אז פה, בדור שלנו, בן אדם שעבר את דור יוצאי מדבר, בדור שלנו, רבי חיים טודרוס, הוא עולה על מונית בלי פרוטה בכיס, עוד שעתיים יגיע למירון, יגיד לו, הנהג $100, אין לו את הכסף בכיס, הוא סומך על השם. תשמעו, מה זה? זה מדרגות ש... בדרך עוד הוא צריך לקנות אוכל. מגיעים עכשיו לפונדק גרחים, הוא יורד למקום, הוא אומר לבעל הבית, אני עכשיו צריך קצת אוכל, אורז, קצת עופות, להביא למירון, אני רוצה לעשות סעודה שזכיתי לקיים מצוות פדיון שבויים. אז הבא למסעדה, רואה אותו ככה אני, איכשהו לבוש, ואיזה מדרגה שהוא כל כך רוצה לעשות סעודה לעניים, מאיפה באת מירושלים? אומר לו, אני רוצה להשתתף איתך במצווה, אומר לו, בא למסעדה. הנה, כך אורז, כך אורז אדום, כך עופות, כך קצת סלט. איפה האוטו שלך? אומר לו, אנחנו פה באנו עם מונית. אומר, מירושלים באתם במונית? השיר חושב, אפילו אני לא עולה על מונית כזה מרחק. הוא אומר לו, כן, איך נבוא? מה, אין לנו אוטו, אנחנו לא... הוא אומר לו, טוב, בוא אני אעזור לך החוצה. יוצאים עם האוכל, שמים הכל במונית. אומר לנהג, כמה זה עולה? כמה שאלה? אומר, אני אשלם לו. שילם לנהג, הבא למסעדה. טוב, הם עולים עכשיו. הוא מספר עכשיו את כל המעשה, אומר, אני יושב המום מהניסים, איך זה מתנהל ואיך הוא רגוע. הוא גם לא דואג. יש לו אמונה מלאה בקדוש ברוך הוא. זה מדהים מה כוח האמונה יכולה לעשות לחיים של האדם. מגיעים למירון, המונית מגיעה למירון, מתחילים לו, יש שם שולחנות, מתחילים להוציא את האורס, את הדברים, פתאום רואים, יושב בפינה, בבא סאלי, מחר או מחרתיים זה היורצייט שלו. אתמול? אתמול? אתמול?
מוצאי שבת, יפה. מוצאי שבת, דרך אגב, זו הסיבה שעברנו לפה היום. כי בבית כנסת הקודם יש עכשיו הנכד שלו פתאום הופיע, והם עושים שם איזה הזכרה לבבא סאלי, משהו כזה, אז כבר לא היה מקום שם לכל האנשים. הרגע האחרון העברנו לפה. הוא מגיע למירון, הוא רואה בבא סאלי יושב עם איזה 30 ארוכאים עשירים מצרפת. כולם חליפות, עניבות, מחיה, כיד המלך, בבא סאלי ראש השולחן, דברי תורה. איך שירדנו, הוא מספר, הבבא סאלי רואה את הרב חיים טודרוס הזה, עושה לו עם היד ככה. הוא מגיע אליו, בדיוק איזה מרוקאי נתן לבבא סאלי מעטפה, סגורה, כסף בפנים. הוא נותן לו את זה הבבא סאלי, הוא לוקח את המעטפה, אומר לו לרב בניהו, זה בשבילך. ככה היה המעשה. הוא אומר, הלכתי בפינה, פתחתי את זה, כמה היה בפנים? $1,000. מעשה שהיה. תראו, בן אדם שחי באמונה, איך השם עושה בשבילו הכל. יש עוד אחד צדיק בירושלים, שאיזה אחד ממונסי הלך, הוא לומד בישיבה בירושלים, הלך לשאול אותו איזו שאלה בגמרא. אומר לו, כבוד הרב, אני לא מבין את הגמרא הזאת. אומר לו, התפללת מנחה? אומר לו, לא. אומר לו, בוא איתי לכותל, אני נושא, הולך להתפלל מנחה. שואל את אשתו, איפה יש כסף? אומרת לו, יש 10 שקלים על המדף. הוא לוקח את 10 שקלים, יורד איתו במדרגות. אומר לו, הבחור, כבוד הרב, אני באתי מהישיבה בלי כסף. אומר לו, אז מה הבעיה? אני לא ביקשתי ממך לשלם. אומר לו, אבל כבוד הרב, מונית לכותל זה 15 שקלים מפה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, תהיה רגוע. הוא יודע שאנחנו הולכים לעשות מצווה, יהיה בסדר. עולים על המונית עם 10 שקלים. שואלים את הנהג לאן, אומר לכותל, אומר כמה, אומר לו 15 שקלים. אומר לו, סע. אחרי 5 דקות, הנהג מסתובב, אומר להם, אכפת לכם שאני אקח פה עוד אחד? מחסור במוניות. אומר לו, הרב, בכבוד. לאן? אומר לו, לכותל, תעלה. הוא נכנס קדימה, אומר לו, טוב, אז כל אחד מכם 10 שקלים לכותל. הוא אומר, הבחור הזה שסיפר את הסיפור, אומר, אני כולי רועד במונית מהבושות, פתאום התחלתי לרעוד מהתדהמה. אומר, עכשיו אני חושב, איך נחזור? רק הגענו לרחבה של הכותל, עוד הוא לא הוריד את הרגל שלו מהמונית. רץ אליו אחד, כבוד הרב, אני מחפש אותך 3 חודשים. יש לי עניין דחוף. אומר לו, אני באתי להתפלל מנחה. אומר, אפשר לתת לרב טרמפ הביתה ונדבר בדרך? אומר, כן. אז אני שמעתי את הסיפור, אני מודה, לא האמנתי לסיפור. כל סיפור שמספרים, נאמין. עברה איזו תקופה, יום אחד איזה אחד אומר לי, תשמע, אתה עבדת פעם בבנק, יש כאן איזה חוזה בנקאי, חבר שלי עומד לחתום עליו, אתה מוכן לבוא איזה 10 דקות לבדוק את החוזה? אמרתי לו, כן. איפה? קבענו באיזה מקום? במכונית. שלושתנו יושבים במכונית. עכשיו, אני לא ידעתי מי זה הבן אדם. שהוא כבר יושב במכונית איתי, אומר לי, הבחור, אתה יודע מי זה? זה הבן של הרב הגדול הזה מירושלים. אמרתי, או, הזדמנות לבדוק אם הסיפור הזה אמת. אמרתי לו, תשמע, אני, אחרי שעשינו את כל הזה, אמרתי, אני יש לי שאלה אליך. מישהו סיפר לי את הסיפור על אבא שלך, שהוא עלה על המונית, זה נשמע לי קצת מופרך. אז הוא התחיל חייך, אומר, אתה לא מכיר את אבא שלי? כל יום יש לו לפחות 6-7 כאלה עניינים. כל החיים שלו זה ככה. אין אצלו, הוא לא, אין, הוא לא בכלל מקושר לעולם הזה. הכל אצלו על ניסים, הוא סומך, השם עושה לו ניסים ונפלאות כל הזמן. ככה החיים שלו. לא יודע כסף, לא מבין, שום דבר. מה רואים מפה? אני הכרתי איזה חסיד אחד פעם במונסי, שאתמול הוא היה בהרצאה שלי ברחובות. הפתיע אותי. אתמול הוא בא לרחוב, הוא במקור מרחובות. פתאום אני רואה אותו פה, שמחה. שמחה. אני רואה, עכשיו אני הכרתי את השמחה הזה לפני, הוא היה 20 שנה, בביזנס בכלל. הייתה לו מסעדה ואני באתי אליו למכור לו שירות מהבנק. וככה התיידדנו. והשמחה הזה, כזה בן אדם תמים ונחמד, שכל הרמאים באים אליו כמו לדבש. אתם יודעים כאלה, את הנחמדים האלה שהרמאים מריחים אותם מקילומטר וחונים סביבם יום ולילה? אז אמרתי לעצמי, איך בן אדם כזה שורד עם כל השואלים הנוכלים האלה שרק גונבים ומרמים אותו ועוקצים אותו? בסוף פתאום הבנתי שהשם שלח לו אותי כשומר. אז
אני הייתי צריך לעשות את המלחמות שלו, עם הנוכל הזה ועם הנוכל ההוא, ולהחזיר לו את מה שהם גנבו לו. אמרתי לו, אתה רואה, אפילו שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם ככה, לב רחמן, טוב, הם רמים אותו, הוא מביא לו שומר גם. השם מזווק זיבורים, שיהיה לו שומר. בינתיים הוא כבר שרד, אני מכיר אותו 20 שנה. כל הנוכלים מסביבו, כולם רמים אותו, חייתן את הילדים, כאן הבית, יש לו פרנסה, גם לאלה הקדוש ברוך הוא עוזר. זה התינוק, הוא קורא לאמא שלו, מה עם הבייביסיטר? טוב, אנחנו, אז רק נסכם לענות לך לשאלה, תדע טוב, כמה שאתה בוטח יותר בהשם, ככה אתה צריך פחות השתדלות. וממילא אתה יכול ללמוד תורה. חסד יסובבנו. אתה יכול ללמוד יותר תורה על ידי שיהיה לך ישוב הדעת, מנוחת הנפש, אתה לא דואג על הפרנסה, הכל אצלך ברור, אין לך שום פחדים. ממילא עכשיו, אם השם רואה שאתה סתם ליצן, לא לומד רציני, כל היום מתבטל, קפה, סיגריות, יאללה ביתר. הקדוש ברוך הוא אומר, מה, אני אזיז עולמות בשבילך ואתה תתבטל? מה זה פה? אז מתחילים המכות. אבל כתוב, מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. היה אצלנו איזה בחור בישיבה, היה מר עולם, שרירים, בחור, היה מאמן שחקני קולנוע שאתם רואים פה בסרטים, הוא היה מאמן אותם במנהטן, לפני שהוא חזר בתשובה. הוא הגיע אלינו לישיבה, איך הבן אדם הזה יש בו אש התורה, התחיל ללמוד תורה, הוא לא מפסיק ללמוד דקה. דקה לא מפסיק ללמוד. הוא קנה איזה מכונית מצ'וקמקת, $200 היא לא שווה באמריקה. באמריקה אתה יכול לקנות מכונית שפה אתה צריך משכנתה, אתה מוציא שטר אחד, 200, 300, 500. יש מכוניות, אומרים לך, תשמע, אנחנו ניתן לך $50 אם תיקח את האוטו. זה תופס לנו מקום חנייה. ואתה עוד יכול לנסוע איתו איזה שנה גם. בקיצור, ההוא יש לו מכונית, מה זה מצ'וקמקת, גלגלים קטנים, ישנה. הבן אדם מהיום שנכנס לישיבה, הוא נשוי, אברך. האוטו נוסע, ברוקלין, קווינס, כל נסיעה זה כמו תל אביב חיפה. זה ניו יורק. נוסע, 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 ואני אומר לעצמי, תראה מה זה השגחה. יום אחד החליט, היום הוא רב גדול מאוד בבית שמש, הוא כבר נותן הסכמות לספרים, הבחור הזה. מתמיד עצום. יום אחד הוא החליט לעשות עלייה לארץ. הגיע לארץ, נהיה שוחט, נהיה סופר, נהיה כותב ספרים, נהיה מועל, עוד מעט נהיה דיין גם. איך אומרים? ידו בכל ויד כל בו לטוב. יום אחד החליט לעשות עלייה לארץ, מכר את האוטו לאברך אחר בישיבה. מכירים את אלה? קפה, סיגריות, מי ניצח? ביבי, שמיבי, כאלה אברכים. אמרתי לעצמי, וואו, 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 מה הולך להיות עכשיו? לא עברו יום, יום אחד לא עבר. אני מגיע לישיבה, אני רואה אהוד, המכסה מנוע פתוח, עדים, בכל השכונה. אני אומר לו, איציק, מה עניינים? אמר לי, איזה טעות עשיתי, קניתי את האוטו הזה. אני אמרתי לו, חביבי, הצדיק נסע באוטו הזה שנים, פעם אחת לא נכנס אותו למוסך. אתה 24 שעות, כבר בעיות? למה? שאתה, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. אבל עול תורה ב-100%, כל כולך תורה. לא בחירות, לא עסקנות. לא כדורגל, לא פוליטיקה, לא הדוד והדודה, חצי מהחיים שלו בחתונות ובר מצווה ומסיבות יום הולדת. עזוב אותך מהשטויות האלה. כולך תורה, השם עושה בשבילך הכל. אותו אחד שעלה לו עשן מהמנוע, יום אחד אומר לי, אני חייב לחזור לארץ. אני לא יכול להישאר פה באמריקה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, נגמרת לי הוויזה. אם אני אשאר פה, אני לא אוכל בחיים להיכנס לאמריקה. אמרתי לו, אני יש לי שיטה, מישהי, זו אישה אחת, בחורה אחת לימדה אותי, שיטה איך להיכנס לאמריקה, גם אם אתה לא חוקי ואין לך ויזה. אומר לי, מה, איך יכול להיות כזה דבר? אמרתי לו, יש פרצה במערכת. אני אומר לך, אסור לך כרגע לחזור לארץ, אתה בתקופת התחזקות, אתה תנחת בארץ עד שתתארגן, תיפול לשאול תחתית. אתה עכשיו בישיבה, שב תלמד.
אומר לי, אבל אני, מה, אני רוצה לחזור בעתיד לאמריקה, אני אהיה שרוף. אמרתי לו, תשמע טוב. יום אחד באה אליי איזו בחורה, התחילה לשאול אותי שאלות, ואז היא סיפרה לי שהיא לא חוקית, אבל היא הולכת וחוזרת לארץ כל הזמן. אמרתי לה, איך? היא אומרת, אני קונה כרטיס לקנדה, עם עצירה בניו יורק. אני קונה כרטיס, נוחת המטוס בשדה תעופה, נגיד, קנדי. אבל החיבור הוא לא מקנדי, הוא משדה תעופה אחר, לגוארדיה. חצי שעה נסיעה, 20 דקות. ואז שאני מגיעה, אומרים לי, למען בת, היא אומרת, אני לא נוסעת לפה, אני נוסעת לקנדה. ואומרים לה, איפה הכרטיס? היא מראה. אומרים, לא, זה לא פה. היא אומרת, אני מצטערת, לא ידעתי. חשבתי שזה מפה. מה זה? טוב, נותן לה חותמת, והיא הולכת, והיא זורקת את, את ההמשך של הכרטיס מניו יורק לקנדה, 100-200 דולר, זורקת אותו לפח, נשארת באמריקה כמה חודשים, כמה שנים, חוזרת, וככה נכנסת. אמרתי את זה לזוג, זוג שהקימו את מפלגת שינוי, השם זיכה אותי להחזיר אותם בתשובה באמריקה. שני אשכנזים פה מהקיבוץ, היו עובדים בחברה למטבחים, הבעל נשלח, הוא בא אומר לי, אני בוש להודות שאני ואשתי הקמנו את מפלגת שינוי נגד החרדים, אנחנו הבאנו את תומי לפיד למפלגה כשראינו שאנחנו לא מצליחים להיכנס לכנסת. ועכשיו הם חרדים גמורים. אז אני נתתי להם את הסוד הזה, האישה נסעה, הם פחדו לנסוע ביחד. חזרה, הוא נסע, חזר. אמרתי יופי, השיטה עובדת.